טוב, שלום לכולם. אני אתן כמה מהוורדים שלי. אוקיי. הכותרת שבחרתי לעניין הזה זה קו פרשת מים חדש, או שצריך להיות חדש בחברה הדתית. המבט הוא כלפי פנים, לתוך החברה הדתית בדברים שלי. אני אקדים אולי איזושהי הבחנה כללית יותר, ואחרי זה אנחנו ניכנס לנושא. היום זה היורצייט של רבי, זו הזדמנות טובה להתחיל עם איזו דוגמה שקשורה אליו. פעם נסעתי באוטובוס וראיתי לידי איזו מכונית שהיה עליה סטיקר, זה היה בתקופת ממשלת רבין, אני לא יודע איזה, אחת מהן, שהיה כתוב שם, אין לרבין מנדט להחזיר את הגולן. אז התחלתי לחשוב שם, מה אני יכול ללמוד מזה על השקפותיו של בעל הרכב, בעלת הרכב. האם הוא בעד הסכמים אסורים, נגד הסכמים אסורים? והתשובה שלי הייתה שאני לא יכול ללמוד כלום. זאת אומרת, אין לי שום דרך לדעת מתוך זה מה העמדותיו הפוליטיות של בעל הרכב. ולמה? מיקי, אני סכם מנסה לצעדי מופקע. רדיוס של מטר. אז המסקנה שלי הייתה שאי אפשר ללמוד מהסטיקר הזה שום דבר על השקפותיו הפוליטיות של בעל הרכב. והסיבה לזה היא שהמנדט להחזיר את הגולן, או חוסר המנדט הזה, הוויכוח, האם יש לו או אין לו מנדט להחזיר את הגולן, יכול להתקשר לשני מישורי דיון. מישור דיון אחד זה המישור המוסרי. זאת אומרת, אם נבחרת על בסיס מצע מסוים, אג'נדה מסוימת, ודברים שרואים משם לא רואים מכאן, כמו שאמר מישהו אחר אחר כך, השאלה האם מבחינה מוסרית אתה אמור לחזור חזרה לבוחר, להעמיד את הדברים, זה בעל דברים משמעותיים, לא דברים צדדיים, לחזור חזרה לבוחר ולהגיד, חברים, שיניתי את דעתי, אני מבקש מכם אמון מחודש, או חוסר אמון מחודש. תנו לי רשות לעשות דברים אחרים ממה שהבטחתי לפני הבחירות. זאת שאלה מוסרית, האם אתה צריך לחזור לבוחר, או שברגע שאתה ראש ממשלה אתה יכול לעשות, לפעול כהבנתך. אגב, לשאלה הזאת יש שני צדדים לא רעים, אני לא חושב שיש לה תשובה פשוטה. זאת אומרת, יש לה שני צדדים לא רעים, וזה תלוי כמובן בסוג השאלה, ועד כמה קשה לחזור, ועד כמה היא משמעותית, וכל מיני דברים כאלה, לא חשוב, לצורך הדיון. יש לה שני צדדים לא רעים. זו השאלה המוסרית, מוסר פוליטי. השאלה השנייה, זאת כמובן השאלה לגופו של עניין. האם אתה חושב שכדאי לעשות הסכם עם הסורים, או לא כדאי לעשות הסכם עם הסורים? זה טוב או לא טוב? ביטחונית, פוליטית, אידיאולוגית, דתית, לא משנה. מאלף אספקטים, כל אחד והאספקטים החביבים עליו. זאת שאלה אחרת. שתי השאלות האלה הן בלתי תלויות. נכון? שאלה אחת. שאלה אחת. אפילו אחרי שרזיתי, זה לא משנה. שאלה אחת זה השאלה של המוסר הפוליטי. אני יכול להגיד שמה שהבטחת לפני הבחירות אתה צריך לקיים או לחזור אל הבוחר, בין אם אני בעד הסכמים אסורים ובין אם אני נגד. זאת שאלה מוסרית. נכון? היא לא קשורה להשקפותיי לגבי הסכמים אסורים. וכנ"ל להפך, יהיו אשר יהיו השקפותיי בשאלה המוסרית, אני יכול להחזיק בעמדה כזו או אחרת לגבי ההסכמים הסורים, בעד או נגד, ועוד פעם, מכל האספקטים שתיארתי קודם. לכן זה שתי שאלות בלתי תלויות. טוב, זאת קומבינטוריקה פשוטה, אפילו מוישה יכול לדעת. שתי שאלות בלתי תלויות עם שתי תשובות אפשריות לכל אחת, אז כמה קבוצות אמורות להיות באוכלוסייה? ארבע, נכון? שתיים בריבוע. מה אפילו במשפט? אה? לא הבנתי את האפילו במשפט. מתמטיקאים יכולים לדעת כל כך פשוט. אז זה שתיים בריבוע. זאת אומרת, זה תרגיל שאפילו מתמטיקאים יודעים לעשות. ולכן הייתי מצפה שיהיו ארבע קבוצות באוכלוסייה. כמה היו באמת? שתיים. שתיים, נכון? דוגמה שנייה. כתבתי פעם איזו תגובה למקור ראשון. לגבי פולמוס הגיור, אחרי הפסק דין הזה של הדיין מאשדוד והרב שרמן, שפסלו את הגיורים של הרב דרוקמן באופן גורף, כן, של המערכת הגיור הממלכתי,
והתעורר שם הפולמוס בבלוזו, וכתבתי שם בדבריי, שאפילו בלי לחשוב יותר מדי, אני יכול לחשוב על, נדמה לי שמניתי שם, לא יודע, 12, 13, 15 שאלות, שבן אדם צריך לענות עליהן כדי להביע איזושהי עמדה סדורה בשאלה הזאת של הגיור. חלקן הלכתיות, חלקן מדיניות, חלקן קשר בין דת ומדינה, מיליון דברים. השאלות האלה, כמעט כולן, אולי כולן, כבר לא זוכר כי זה היה מזמן, הן בלתי תלויות. עכשיו אנחנו כבר יכולים להתקדם לשאלה יותר קשה, אז אם יש 15 שאלות בלתי תלויות, כמה קבוצות יש באוכלוסייה? קבוצות יש באוכלוסייה? 15, נכון? זאת אומרת, 35,000, משהו כזה. 32K. אז זה מספר הקבוצות באוכלוסייה, לא מספר האנשים. מספר סוגי העמדות שיכולות להיות בשאלה כזאת. כמה היו בפועל? שתיים. שאלה אחת הייתה, זאת אומרת, היו כאלה שענו כן על כל השאלות, היו כאלה שענו לא על כל השאלות, ואלה היו שתי הקבוצות. ואז שאלתי את השאלה ה-16, כן? זאת אומרת, למה זה? למה צריך לענות תשובה מוכתבת מראש לכל 15 השאלות? הרי הן בלתי תלויות. אתה יכול לענות על שאלה א' בכן, על שאלה ב', גם בכן, ג', לא, ד', כן, ה', לא, וכן הלאה, כן, יש 35,000 אפשרויות. אז למה אני מוצא רק שתיים? התשובה לזה היא כמו התשובה במקרה של רבין, אם כי שם זה אולי יכול להיות יותר מקרה מוצלח, שתיים במקום ארבע זה לא נורא, אבל שתיים במקום 35,000 זה כבר נשמע קצת עוד יותר חשוד. ונדמה לי שהתשובה לזה היא שאנחנו רותמים את העגלה לפני הסוסים. זאת אומרת, אנחנו מחליטים מה צריכה להיות התשובה שלנו לשאלה. אני ממשיך להסתובב כי אצלי זה לא בשליטה. אנחנו מחליטים מה צריכה להיות התשובה שלנו, ואז רותמים את כל השאלות לכיוון שאנחנו חפצים בעיקרו. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים שלא יהיה הסכמים אסורים, אז אנחנו אומרים שלרבין אין מנדט מוסרי לעשות את זה, כי הוא הבטיח לפני הבחירות לא לעשות את זה. וחוץ מזה גם לא נכון לעשות את זה. ואם אנחנו בעד הסכמים אסורים, אז לרבין יש מנדט מוסרי לעשות את זה, וכמובן אנחנו גם מצדדים בזה שיעשה את זה. אבל כמעט ולא תמצאו, או אני לפחות מהסקר הלא מדעי שערכתי אז, לא מצאתי את אוכלוסיות, כן, אלה שלא בא לחסון, את אלה, אלה שאומרים כן על שאלה אחת ולא על שאלה שתיים. ואם ב-15 תכלילו גם כן. זאת אומרת, אין, קבוצות האלכסון לא קיימות, יש רק את אלה שרותמים את כל השאלות לאותו כיוון כדי לקבל בסופו של דבר תשובה ברורה וחד משמעית, ולא מורכבת. או שאנחנו בעד הצעד הזה של רבין, או שאנחנו נגד הצעד הזה של רבין, או שאנחנו בעד הגיור, או שאנחנו נגד הגיור. עכשיו, ברור שגם אם אני עונה תשובה מורכבת, בסופו של דבר אני יכול גם להגיע לשורה תחתונה. זאת אומרת, אני יכול להגיד, תראו, מוסרית, אני חושב שזה לא לגיטימי מה שהוא עושה, אבל אני דווקא בעד הסכמים אסורים. הייתי מאוד שמח שמישהו יעשה את זה. ששם מוסרית זה לא ראוי, אוקיי? אז מה זה אומר? עכשיו, אם ישאלו אותי בשורה התחתונה, רבין עשה את זה, אתה תירה בו או לא תירה בו? בסדר, אני צריך לחשוב איזו שאלה יותר חשובה, אוקיי? אמרו לי שלא מקליטים אותי להפליל. לא, אמרו לי שלא מפליל אותי ההקלטה, אחרת לא השארתי. אז אני צריך להחליט איזו שאלה יותר חשובה, נכון? בסופו של דבר אני יכול להגיע לשורה התחתונה, אבל השורה התחתונה הזאת תהיה שקלול מורכב של התשובות שלי לכל השאלות, שאלות הבסיס. אבל אנשים לא אוהבים את זה, כי קשה לייצר שקלולים מורכבים, לך תדע מה יותר חשוב, מה פחות חשוב, איזה משקל לתת לאיזה שאלה, אז הרבה יותר פשוט ללכת לכיוון שכל השיקולים מובילים לאותה מסקנה. ואז הכל ברור, יש לנו עמדה מאוד פשוטה. אגב, אני לא בטוח שזה נעשה במודע, להפך, אני בדרך כלל חושב שזה לא נעשה במודע, זאת איזושהי הטיה שיש בנו, כבני אדם, אני לא חושב שבני אדם מרמים אותי בזה, הם בעצם חושבים שזה מוסרי, אבל זה לא מוסרי כי הם רוצים שרבין לא יעשה את זה, אני לא חושב שזה עובד כך, זה קורה בתוכנו איכשהו, זאת אומרת, אנחנו מוטים ברגע שאנחנו נגד ההסכם ברמה הפוליטית, דתית, אידיאולוגית, אז אנחנו גם איכשהו רואים את זה כמשהו לא מוסרי. לעשות את הדבר הזה. אנחנו לא מקפידים לנתק בין השאלות האלה, למרות שבאמת אין ביניהן בדרך כלל קשר רב. יש מקום לנתק ביניהן. בעצם מה שהדבר הזה אומר, זה שכשאנחנו פוגשים תפיסת עולם כלשהי, מפלגה, אפילו בן אדם,
אז הרבה פעמים תפיסת העולם הזאת היא יוצרת איזשהו סל של תשובות, זאת אומרת מכלול של שאלות שאם אתה תחת הכותרת הזאת אז אתה צריך לענות על כל השאלות באופן מסוים. אם אתה תחת הכותרת ההיא אתה צריך לענות על כל השאלות באופן אחר, כן? כמו חרדי וציוני דתי. גם שם יש איזשהו סט מסוים של שאלות שלכאורה אתה אמור לענות על כולן באותה צורה, כן? בהקשר של הגיורים למשל, אז מהר מאוד, זה לא התחיל כך בהתחלה, אבל זה מהר מאוד הפך להיות הוויכוח בין חרדים לציונים דתיים. אני לא רואה שום קשר לשאלות של ציונות דתית וחרדיות. כמעט, יש קשר מסוים, אבל קלוש. לחלק קטן מה-15 שאלות שמניתי שם. ולכן באמת הצגתי שם במכתב שלי איזושהי עמדה שאומרת, אני למשל חושב שהגיורים של הרב דרוקמן הם שערוריה. אני כמי שלא חרדי במובן הקלאסי. אבל אני לא חושב שאפשר לבטל אותם באופן גורף. בדיעבד, זאת אומרת, אחרי שעשו דבר כזה, בשביל לבטל גיור, כשישב שם בית דין, שבעיניי הוא לא רשעים, שזה לא בית דין, כמו שכתבו שם, כן? אז כיוון שכך, אז אתה צריך איזשהן ראיות לגופו של אדם מסוים, כדי להגיד הגיור שלו לא תקף. אתה לא יכול לעשות איזשהו ביטול גורף באופן טוטלי. את העמדה הזאת יכול להגיד גם אדם ציוני דתי. אני לא רואה למה צריך להיות חרדי בשביל זה, כי מיד אחרי זה קראו לי חרדי. אבל למה צריך להיות חרדי בשביל להגיד דבר כזה? מה הבעיה? יש לי עמדה הלכתית, מדיניות הלכתית, הלכתית, כן? וזאת המסקנה שלי, זאת באמת המסקנה שלי. וזה לא קשור לשאלה אם אני ציוני דתי או חרדי, אבל זה איכשהו התגלץ מהר מאוד לאיזשהו ויכוח בין ציונים דתיים לחרדים, כי באמת, בסופו של דבר, הפסק דין של הרב שרמן ושל הוא מאשדוד, לא זוכר פשוט את שמו, פסלו באופן גורף את כל מערך הגיור, כולל הרב דרוקמן, אמרו שהם רשעים וזה לא בית דין בכלל, ולכן בעצם כל הגיורים לא תקפים, כי צריך בית דין כדי שגיור יהיה תקף. אז מיד זה כמובן מעמיד על הרגליים האחוריות את כל תומכי הרב דרוקמן והמערכת, הציונים דתיים נגיד, וזה הפך להיות התכתשות בין חרדים לבין ציונים דתיים. אבל זה לא כזה, זה לא אמור להיות כזה. גם אם בשורה התחתונה אנחנו נגיע לשם, ויכול להיות שיגיעו לשם, אבל... טוב, בכל אופן, אז ההטייה האידיאולוגית גורמת לנו הרבה פעמים לענות להרבה מאוד שאלות באיזשהו אופן שמוכתב לנו מראש. ולכן גם בהקשר, אם אני מתקרב לנושא שלנו, של ציונות דתית נגיד מול חרדיות, גם זה בעצם איזשהם כותרות לסל של שאלות שמקובל לחשוב שאתה בעצם אמור לענות על כולן בהתאם לשיוך המפלגתי או אידיאולוגי שלך. וגם שם אני לא מוצא את עצמי באף אחת משתי המגירות האלה לגמרי. זאת אומרת, יש שאלות שאני מזדהה עם אלה, יש שאלות שאני מזדהה עם אלה. אני לא רואה למה אני צריך להיות שייך למגירה הזאת, זה עניין אחד. אבל מעבר לזה אני לא רואה למה בכלל צריך שיהיו שתי מגירות כאלה. זאת אומרת, מה... אז אם הם ישנן, הם ישנן, אין לי בעיה. זאת אומרת, אם אנשים ממוקמים כך שאלה עמדותיהם, אז ממילא ברור שיש שתי קבוצות כאלה, ויש שתי מגירות כאלה, ויש קו פרשת מים ביניהם, והכל בסדר. אבל התחושה שלי שהרבה פעמים המצב בשטח, כשאני אנסה לברר ברזולוציה יותר גבוהה, ולשאול בן אדם, תגיד, מה אתה אומר על השאלה הזאת, ועל השאלה הזאת, השאלה הזאת, באופן שמנסה לנתק אותן מההקשר הכללי, האידיאולוגי הכללי, אני אקבל תשובות יותר מורכבות. רק אנשים הרבה פעמים מרגישים שהם חייבים איכשהו בתור מי ששייך לקבוצה מסוימת או תחת כותרת מסוימת, הם חייבים לענות על כל השאלות האלה א', ב', ג', ד'. אנקדוטה משעשעת, היו כמה יהודים מחיפה, חרדים מחיפה, שהיו איתי בקשר, שניים או שלושה, שהיו איתי בקשר וככה, היו ככה התלבטויות על כל מיני עניינים. אז שאלו אותי האם ללכת נגיד להפגנת החרדים נגד הגיוס, הייתה פה הפגנה, לא זוכר כמה שנים, הייתה פה הפגנה נגד הגיוס, הפגנה גדולה, שאלו אותי אם ללכת נגד זה. אמרתי להם שמי שהולך לזה הוא אידיוט. אז טוב, אחרי שעה או משהו, שעתיים, לא יודע כמה זמן שלוקח את הנסיעה, מצלצלים אליה, אנחנו בהפגנה, אבל באמת התחושה שלנו שאנחנו אידיוטים. את השאלה אם ניסוע חזרה. אז אמרתי, אז למה הלכתם?
מעיקר המייק הסבר ואז את המייק הסבר. מה חשבתם קודם? לא יכולנו, זאת אומרת, אנחנו משוייכים, החרדיות במתקפה. אז הם חרדים, יש להם תהיות, אבל הם חרדים. זאת אומרת, אז החרדיות במתקפה, אז אנחנו צריכים להתגייס, אי אפשר אחרת. באיזשהו שלב הם כנראה היו מספיק ישרים בשביל להבין את האיוולת שבעניין הזה, אבל אני מביא את זה כדוגמה לזה, וזה קיים את כולנו כמובן, אני לא מתכוון דווקא שיש שם במקרה הזה שלושה אידיוטים בחיפה. אנחנו כולנו, בתוך כל אחד מאיתנו כמעט, אני לא יודע, בתוכי לפחות, אני מניח שגם אפילו חלק מהיושבים כאן, יש איזה אידיוט קטן כזה שגורם לנו כל פעם לענות בצורה לא עניינית לשאלות. למה זה אידיוטי? לא הבנתי. אני הבנתי את הנטייה, אבל לא הבנתי למה זה אידיוטי. למה זה לא מקדם אותי בחיים לעשות דבר כזה? כאילו, אני שייך, אז אני מקבל שיעור לקבוצה. מה, להפגנה? אתה מתכוון? לא, אני כבר להפגנה. אני פתפרץ, אבל זה בסדר? לא, בבקשה. א', בדור תריות מדע, זה שאני צריך לאמת כדי להגיע לאיזשהו אמת פוזיטיבי, זה עמדה אחת. כמו שאדם סמית היה סבור, שמחלחיל לכל העניין של המדע, להגיע לאיזשהו תפיסה, שאני יש לי איזשהו, מישהו שואל את השאלה, יש איזו תשובה מוכנה אלגנטית. לא כזה חשוב איזו. לא יודע, אם אדם סמית אמר לזה, אז הייתי אומר את הכותרת הקודמת גם עליו. אוקיי, לא, זה תיאוריה, אבל זה הפיסטמולוגיה שלו. לא, מה זה הפיסטמולוגיה שלו? אני אומר, אם באמת זה מה שהוא חושב, זה בסדר, אין לי בעיה. זה ההנדרת האמת של ההנדרה של אמת. לא, זה לא שם. לא, אני כופר בזה, זה לא ההנדרה של האמת. אני יכול לחשוב, נחזור לדוגמה שנתתי. אני יכול לחשוב שבאופן מוסרי, רבין יכול לחזור בו, ממה שהבטיח לפני הבחירות, יחד עם לחשוב שאני בעד הסכם כזה, או שאני נגד הסכם כזה. השאלה, איך אני בוחר בכל ארבע משפצות, אני אבחור את המשבצת שהכי... מה זה שהכי? את המשבצת שאתה באמת נמצא בה, למה אתה בוחר? הכי זמין. אתה אומר, ההנחה שלך שאתה בוחר משבצת, אני אומר, למה לבחור משבצת? תסתכל באיזה משבצת אתה נמצא. אני מדבר על אלה שבוחרים משבצת, בדיוק על זה אני מדבר. אני לא רוצה שתבחר משבצת, תגיד לי באיזה משבצת אתה נמצא. זה חושב את השאלה הזו כך. אבל אשר הוא כלכלן, הוא פותר תחת עקרונות יסוד של כל המחשבה שלך. אתה בתור, אתה חושב כמו פיזיקה, יש איזו אמת אובייקטיבית ומאוד מאוד חשוב שכל אחד ימין באמת. זה לא קשור, זה איך שמקבלים החלטות מוסריות. אבל כל אחד שיקבל את החלטות המוסריות שלו איך שהוא רוצה. אבל בסופו של דבר, שתשאל אנשים באופן, בלי להיכנס לוויכוח על פרגמטיזם ברמה הפילוסופית, האם אפשר להגדיר אמת לא דרך לאן היא מובילה אותי, אלא לדון בה כשלעצמה. זה ליבת השאלה שלך. זה לא ליבת השאלה, זה מה שאני מנסה להסביר עכשיו. בגלל שאם תשאל את האנשים באופן שמנתק את ה... את, ה, את, ה, את השאלה שאותה אתה שואל, מה ההקשר הכללי, אתה כן תקבל תשובות מורכבות. אבל כשהם נמצאים בדיון הציבורי, שם פתאום אתה תראה שחור לבן. אז זה אומר שיכול להיות עם כל הכבוד הפרגמטיזם, ואין לי הרבה, אבל עם כל הכבוד הפרגמטיזם, אז הפרגמטיסטים באמת חושבים שהכל רתום למטרות. אבל האנשים שאני מדבר עליהם לא נמצאים שם, מצד אחד, ומצד שני, אבל הם מתנהגים כאילו הם כן שם. אבל למה זה חשוב בהם הזהות הקיבוצית? למה זה דבר לא חשוב? למה הם לא יכולים להפגנה של חרדים? הדבר הזה יזהה אותם חרדים ויעזור לציבור שלהם וייתן להם איזה מעמד טוב בציבור שהם מעריכים. אתה יכול ללכת להפגנה של חרדים כי אתה חושב שהם צודקים ואתה רוצה להזדהות, הכל טוב. אבל אם אתה חושב שזה אידיוטי ללכת להפגנה של החרדים, אז אני אומר אחד משתיים, או שאל תלך, או שתלך ותבין שאתה אידיוט, בסדר, אבל אתה עושה את זה מסיבות פרגמטיות. או שיש לך שיקום נוסף מעל השיקום הזה, אתה חושב שבמישור מסוים, כן, בעיה, זה בסדר גמור, לא רע, מה שאמרתי עכשיו זה לא שיפוטי, מה שאני אומר עכשיו זה תיאורי, לא, זה תיאורי לגמרי. אני אומר, אני אומר, יש אנשים שיש להם עמדות שונות על שאלות שונות. אם אתה שואל את השאלות במבודד... זה נשמע משונה לומר שאדם לא בוחר, אנשים מאמצים דתות, נכון? יש אדם שהוא רוצה להיות קתולי, אומר, יש לך קטקיזם. אתה צריך להאמין דבר בסדר, שווה לי מה אומר, שווה לי להאמין בדברים אלו. אין בעיה, אני מבין את התפיסה. אדם לא יכול לבחור להאמין דברים. הוא יכול לבחור מה שהוא רוצה, אני לא אמרתי שלא. אני מדבר עכשיו בשאלה
תיאורית גרידה, בכלל שיפוטי. בהנחה שיש אנשים שמחולקים לשתיים בחזקת 15 קבוצות, בסדר? יש אנשים כאלה. למה בדיון הציבורי זה לא מופיע? זאת השאלה שלי. אם זה טוב או לא טוב, טוב, יכול לבוא בן אדם להגיד לי, תראה, אני שייך לקבוצה ההיא, אבל אני בכוונה מסתיר את עמדתי, כי אני רוצה להזדהות עם אלה. בסדר גמור, אז אני כמובן גם לא אתווכח איתו, כי הוא לא מביא עמדות אמיתיות שלו, וזה בסדר, אני לא שופט אותו. אני רק שואל למה זה קורה, אם בן אדם הוא לא כזה. אז אשר ישיר לך מדוע זה קורה. זה קורה באופן לא מודע. אחרי שאני מדברים עם האנשים, אבל אני חוזרים בהם. אחי, אני לא מודע. אפשר להוסיף משהו? אני חושבת שהדוגמה כאן מאבדת את מה שאתה רוצה להגיד. כי הדוגמה, יש לזה השלכות פרגמטיות. אבל לפי מה שדיברת מקודם, אנחנו אומרים, בן אדם בעצם הוא חושב, אבל הוא מנטרל את המחשבה שלו כדי להגיע למסקנה מסוימת. אז בעצם השאלה היא, למה בן אדם בנסיבות מסוימות לא חושב? הוא יכול בעצם לצדד בשתי עמדות. מצד אחד אני בעד שלרבין יש מנדט, מצד שני אני נגד אותו. ואז בעצם הוא יותר... בשורה התחתונה הוא יכול להתנגד, כי השקלות שלו הוא יכול להתנגד. אבל אני משתמשתי מפרט פה. טוב, אז ההנחה הנאיבית שלי זה שאנשים יש להם תשובות לשאלות, והם לא סתם מאמצים אותם כדי להגיע למטרה מסוימת. אם הם אחרים, אם הם פרגמטיסטים, בסדר, עם פרגמטיסטים אין לי מה לדבר. זאת אומרת, אז הם לא מביאים עמדות, הם רק מנסחים עמדות כדי שזה יעזור להם לעשות משהו. אני לא מתווכח עם אנשים כאלה, אין מה להתווכח, הם לא טוענים כלום. כן. יש כאן נקודה נוספת שאני קצת מקשר להגיד אותה, אבל השאלות שאתה דן בה, הן מעצבות סדריון. והן עולות לפעמים בצורה אוטונומית. ובוא נגיד שיש לי סט של 15 שאלות שהן כולן קשורות אחת בשני. אוקיי? לא קשורות. סליחה? לא קשורות. לא תלויות. לא, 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 לא. למה הן קשורות? למה הן קשורות? למה יש לך את הסט הזה? מאיפה הם באו? לא, כי כולן חשובות כדי לקבוע את העמדה. אתה, על כל שאלה בשאלה, אתה קושב, אתה מפתח אותם בצורה אוטונומית. אבל למה 15 שאלות האלו הופיעו במכתב שלך על נושא X? בגלל שהן כולן חשובות כדי לקבוע את זה לגבי הגיור. בגלל שנושא X, נושא X איגד לך את כל השאלות הללו. אוקיי? לא סתם, לא סתם השאלות. לא, ברור, אין תלות בין השאלות, אבל יש קשר, כי הן מובילות לאותו... אז השאלה, אז יש השאלה, השאלה הראשית שהיא עולה לסדר היום, בגלל שהיא עולה לסדר היום בצורה ששכחת נוכל לדון, היא גם מעלה מן האור את קבוצת השאלות שלך, 15 שאלות האלו, וגם מכתיבה את העמדה לגביהן. אם הייתי שואל שאלה שבה... אז טוב, אתה אומר שהן כן תלויות? לא הבנתי, אני לא הבנתי את הטענה. הן תלויות, הן תלויות, הן תלויות. אני שואל, תגיד לי מה התלות בין השאלה המוסרית אצל רבין לבין השאלה על העמדה הפרקית? מה? מה יקרה עם הגולן? מישהו עלה את השאלה? אני שואל השאלה מוסרית, אני חושב שאלה מוסרית. באדם שהבטיח לפני הבחירות, האם הוא יכול לחזור בו אחרי הבחירות? שאלה מוסרית. שאלה אחרת, האם צריך להחזיר את הגולן ולעשות הסכמים הסורים? שתי שאלות. הוא אומר שהתהליך המחשבתי הוא הפוך, שהשאלות הבלתי תלויות עולות רק אחרי שהנושא שאלת עולה ציבורית. ברור. ולכן, בסדר. שקודם כל תגבש את עמדתך סביב הנושא, ומזה תגזור החוק. אין לי בעיה, לא, זה תגזור, אני לא מסכים, תגבש את עמדתך זה בסדר. יש עוצמה כל כך אדירה בכל נושא של פריימינג בהצגת סדר היום. בגלל שעל ידי פריימינג בהצגת סדר היום, אני יכול לגרום לאנשים... לא, אם אתה שואל אותי, אני אומר, אל תיקח אותי למישור של איך משפיעים על אנשים ולמישורים פסיכולוגיים, אני לא עוסק בזה. אם אתה אומר לי שמשתלם לי לעשות את זה כי זה ישכנע יותר את האנשים, יכול להיות שאתה צודק, אני לא בטוח. יכול להיות שאתה צודק, אני לא מדבר על זה. אני שואל השאלה מה באמת עמדתו של אותו אדם, לא האם כדאי לו לעשות את זה או לא. לכן אני לא דן עכשיו בשיפוטיות, זה לא שאלה של שיפוטיות. אני לא עושה בשאלה אם כדאי לך לעשות את זה או לא, אם זה טוב לעשות את זה או לא. אני שואל מה עמדתו של אותו אדם, זה הכל. אני אומר, מה הייתם אומרים על משיב בתשובה הלכתית? בסדר? בתשובה הלכתית אנחנו רגילים לקרוא תשובות הלכתיות. מה הייתם עונים על משיב? בשאלה מאוד מורכבת, שאני לוקח את כל האספקטים והיה אומר אסור, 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 כי אני רוצה להגיע בסוף שזה אסור. עכשיו אני יודע, הרבה כבר כתבו שככה המשיבים גם עובדים. אבל המשיבים לא כותבים כך. הם לא כותבים כך, ואם הם ישרים, אז הם גם לא אמורים לחשוב כך.
ככה אני, זאת עמדתי. עכשיו, מי שיהיה פרגמטיסט, אני אומר, לא, אני רוצה להתיר את האישה הזאת, נגיד אם הבעיה היא נשואה או לא נשואה, אז כיוון שכך, כל השאלות שבעצם בלתי תלויות בכלל, ועל כל אחת אני חוזר דיון לחוד, על כולם אני אענה בכלל. זה לא רצון יחיד שאני רוצה להתיר את האישה, אני רוצה להתיר את האישה, אני רוצה להתיר את האישה. תן לו לפתח את האישה. אוקיי, את ההתנדות, כן, נשמה. אוקיי. עכשיו, כיוון שבשאלות פוליטיות כבר סיכמנו, או בשאלות ציבוריות, אידיאולוגיות, כבר סיכמנו שבעצם יש הרבה מאוד תתי שאלות, וחלק גדול מהן לפחות אולי לא תלויות, ובכל זאת ההתארגנות הפוליטית דורשת איכשהו התקבצות למחנות, אז צריך להיות קו פרשת מים. וקו פרשת המים בהקשר הזה בעצם אמור להגיד לי איזה שאלות הן חשובות. כשאנחנו רוצים, נגיד, לחלק את הציבור הדתי לשתי מפלגות, לצורך הדיון, בסדר? עכשיו, יש לנו הרבה שאלות שאפשר לענות עליהן בהקשר הזה. ובהחלט ייתכן שאם יש, לא יודע מה, 100 שאלות, אז 2 בחזקת 100 תשובות, מפלגות, נכון? אבל אנחנו, אין מקום בכל כך הרבה רסיסי מפלגות. אנחנו מדברים על שתי מפלגות דתיות, אז אנחנו מחפשים איזשהו קו פרשת מים. קו פרשת המים אומר, מהי השאלה החשובה? זאת אומרת, מבין המאה השאלות האלה, מהי השאלות החשובות? יש כמה שאלות שהן יסודיות יותר מאחרות. נגיד, בהקשר שאני מדבר עליו כאן, אז יש איזושהי תחושה אצל אנשים, למרות שעוד פעם, במישור הפרטי כשתשאלו, אז תקבלו תשובות אחרות. אבל במישור הציבורי, יש איזושהי תשובה אצל אנשים שקו פרשת המים זה הציונות. אם אתה ציוני דתי, אז אתה בצד הזה, ואם אתה חרדי, אז אתה בצד הזה. עכשיו נכון, יש המון גוונים פה והמון גוונים שם, ויש אפילו כבר גווני ביניים בזמן האחרון, אבל בגדול זה מקובל בתור איזשהו קו פרשת מים מרכזי בתוך הציבור הדתי. נכון? נכון? יש מפלגות ציוניות דתיות, יש מפלגות חרדיות, זאת החלוקה המקובלת. יש המון שאלות שלגביהן אפשר לשאול, ולא בטוח שהתשובות תתחלקנה בצורה פשוטה בין שתי הקבוצות האלה. אבל עדיין יש היגיון, ואני לא כופר בהיגיון הזה, שבכל זאת צריך עכשיו להתאגד כדי לפעול ביחד ולקבוע איזשהו קו פרשת מים שסביבו אנחנו רואים את החלוקה המשמעותית, למרות שבעצם הייתה אמורה להיות חלוקה הרבה יותר מגוונת, אוקיי? השאלה היא מהו קו פרשת המים הרלוונטי. וקו פרשת המים הרלוונטי, עוד פעם, לא הרלוונטי, קו פרשת המים שקיים עדיין זה ציונות וחרדית, ציונות דתית וחרדיות. בסך הכל הזהות הבסיסית של אנשים דתיים מתחלקת פחות או יותר בין שתי ההגדרות הללו, ותחת זה יש כמובן הכל, יחס למודרנה ולמדעים ולא יודע מה, תורה ומדע וגיוס בחורי ישיבות ואורח חיים כזה או אחר, והאם להיות בכולל או לא להיות בכולל, מיליון דברים אחרים, כמה לשמוע לרבנים או לא לשמוע לרבנים, המון שאלות אפשר להכניס תחת העניין הזה, ובכלל לא ברור, די ברור שלא. התשובות לא תהיינה לגמרי בקורלציה לקבוצות שבהן אתה מגדיר את עצמך, ציונות דתית או חרדיות, אבל עדיין התחושה היא שזה קו פרשת המים. לכן אני יודע בעצמי, הזכרתי את זה קודם. אני מדי פעם כותב משהו, אז מיד אומרים לי, אתה ציוני, אתה חרדי. אז אני כותב משהו אחר, אני אומר, אתה רפורמי. משהו שלישי, אתה, לא יודע, אפיקורס. בסדר, כי זה באמת נכון, שמה שאני כותב שייך לקבוצה של האפיקורסים או האלה, אבל אף קבוצה אני לא מרגיש שאני נמצא בתוכה לגמרי. זאת אומרת, עם כל התשובות שלהם לכל השאלות. וגם פה אני חושב שיש, אני לא כופר בנחיצות קיומו של קו פרשת מים, אבל יש לי שתי הערות לגבי זה. הערה אחת, זאת אותה הערה כמו קודם, שגם אם אנחנו קובעים את קו פרשת המים, לא צריך לתת לו להכתיב את התשובות לכל השאלות. בדיוק כמו שאמרתי קודם. אבל אני יכול, אם מישהו מוצא חן בעיניו להיות שייך לאחת משתי הקבוצות האלה או האידיאולוגיות האלה, שיהיה לו לבריאות, לא כל אחד והתחביבים שלו. אבל אם הוא שייך לאחת מהקבוצות האלה, זה לא אומר שהוא חייב לענות על כל סט השאלות הזה באיזושהי צורה שהיא מוכתבת מראש, ולהפך בצד השני. זה ההערה הקודמת שהייתה לי. לא אומר מבחינה אנליטית. כן, כן. וברגע שהוא עושה את זה, בעיניי זה משובש. זה משובש בגלל שהוא לא באמת חושב, לא באמת מביע את מחשבותיו האמיתיות על הנושא. זאת אומרת שלא יקבלו את הילד שלא לבד. כן, לכן אני אומר, בסדר, שיקולים פרגמטיים אמרתי, יש הרבה שיקולים פרגמטיים. אבל ברמה העקרונית, אני חושב שלקבל החלטות בצורה כזאת זה טעות. זה טעות בגלל ש...
גם אם בסופו של דבר אתה מחליט להשתייך לאגף החרדי, אתה יכול להשתייך לאגף החרדי ולענות בכמה תשובות כך וכמה תשובות כך, כשבשורה התחתונה אתה שואל למי אני אצביע לאגודת ישראל. בסדר, כי זה בסוף אני צריך להגיע לשורה התחתונה. בסדר, אתה יכול להיות גם שם. נכון, אולי לא יקנו את הילדים שלך לחדר, אז תשתוק, תהיה בשקט, רק כשאתה פוגש אפיקורס כמוני, תגלה לי מה אתה חושב. או תפעל באופן פרגמטי, אין לי בעיה, אני לא מדבר במישור הפרגמטי, לא במישור הפסיכולוגי. אני מדבר בשאלה מה באמת, איך באמת אנשים מגבשים עמדות, לא איך הם מביעים עמדות. בסדר, שני דברים שונים. אז זאת ההערה הראשונה. ההערה הראשונה זה למה, זה לא להכפיף את ה... את העמדות בשאלות מסוימות לכותרת שבחרתי לי לחסות תחתיה. ההערה השנייה שבה אני רוצה להתמקד יותר זה מי הוא באמת קו פרשת המים הרלוונטי? האם זה באמת קו פרשת המים הרלוונטי? זאת אומרת, לאור, אם אנחנו נמשיך כמובן להכפיף את התשובות לשאלות שלנו לכותרת, אז הוא תמיד יישאר רלוונטי. כלומר שמי ששייך לפה יענה על כל השאלות בהתאם, מי ששייך לפה יענה על כל השאלות בהתאם, ממילא זה גם יבנה את הרלוונטיות של קו פרשת המים, כי עובדה שזה באמת הקו שחוצה את הציבור, נכון? אבל אם מאמצים את המלצתי הראשונה ואומרים, לא, בואו נדון בכל שאלה לחוד, אחרי זה נקבל החלטות אם ולאן להשתייך. אבל קודם כל אני רוצה לגבש את העמדות שלי על כל שאלה בנפרד. אז אני פתאום עשוי לגלות שבעצם אני לא בטוח שזה בכלל, אני לא רוצה להשתייך לא לפה ולא לשם, אני חושב שקו פרשת המים פתאום מתברר כקו לא רלוונטי. ועכשיו, וזאת הטענה השנייה שלי, אני רוצה עכשיו לטעון שקו פרשת המים הזה של הציונות דתית מול חרדיות הוא קו בלתי רלוונטי. קו לא רלוונטי זה אנכרוניזם והוא לא מעניין, וזה לא אמירה תיאורטית, בעל חשיבות תיאורטית בלבד, זאת אמירה בעל חשיבות מאוד פרקטית. בגלל ש... בדיוק בגלל ההערה הראשונה. ההערה הראשונה אומרת שאנשים מגבשים עמדות בהרבה מאוד שאלות לפי הכותרת באיזה צד משני הצדדים של קו פרשת המים הם נמצאים. אז אם אנחנו משנים את הקו, יכול שאנחנו גם נקבל תשובות שונות לשאלות הקטנות, כן? לשאלות המסוימות, הספציפיות. אוקיי? לכן יש לזה גם הרבה מאוד חשיבות פרקטית. יכול שאנחנו צריכים בכלל להתאגד אחרת. זאת אומרת, 2 בחזקת 100 הקבוצות שיש ביחס ל-100 השאלות, נגיד, צריכות בעצם להתארגן בצורה שונה. צריך לאסוף תת קבוצה אחרת מתוך אלה, לשים אותם פה, ותת קבוצה אחרת לשים אותם שם, ולשים כותרות שונות. זה בכלל, כל הארגון הפוליטי בנוי על זה, שזה בעצם קו פרשת המים הרלוונטי. עכשיו, אני אביא אולי דוגמה שממחישה את העניין, שם נפל לי ככה בצורה, התחדד לי יותר העניין הזה. זה היה בבחירות לרבנות הראשית, לרב ראשי, כן? ושם היה, כן, עם הרב סתיו, והרב לאו, והרב יצחק יוסף, וכל הבנים של, שהתחרו שם. והיה שם, כן, מכירים, אני מניח, את התהליכים שהיו שם ברקע, גם אני לא מכיר את זה בפרטים, אבל בגדול. בסופו של דבר, אחרי שנבחרו הרב לאו והרב יוסף, הצעירים, הנוכחיים, אז התחיל מסע בכי ונהי, בעיתונות הציונית דתית, אני מקור ראשון, באתרי אינטרנט וכולי, איך החרדים שוב פעם ניצחו את הבחירות לרבנות הראשית, לא השכלנו להתאחד ובעצם פיצלנו את הקולות ולכן הם זכו. עכשיו זאת שטות מוחלטת בעיניי, והיא נובעת מהתפיסה הלא נכונה של קו פרשת המים. זה ביטוי מאוד חד, אני חושב, לעניין הזה. כי אם אני מסתכל על קו פרשת המים שאני חושב שהוא רלוונטי, קו פרשת המים שמבחינתי רלוונטי זה שאלה של מודרנה וליברליות מול שמרנות. ולא ציונות מול חרדיות. חרדיות במובן של אנטי-ציונות, אני מתכוון. יש קורלציה בין הדברים, אבל קורלציה לא... בוודאי לא הרמטית. ואני חושב שברגע שמגדירים כך את ה... או, אולי לפני כן. למה זה באמת קו פרשת המים הרלוונטי? כי השאלות שעומדות לפתחנו היום, יותר קרובות לציר הזה, מאשר הציר של ציונות וחרדיות. את השאלות שעליהן אנחנו צריכים לקבל החלטות היום, בכנסת או בחברה או מה שלא יהיה, מה מזה קשור לציונות ולחרדיות? כלום לדעתי, אני לא מצליח לחשוב על שאלה אחת, רלוונטי, האם להקים את המדינה? כבר פה, אם מישהו לא שם לב. זאת אומרת, מה, אז על מה, על מה הוויכוח? הוויכוח אם לשמוח ביום העצמאות, האם להגיד ברכה בהלל או לא להגיד? לא, על הברכה הזאת עליי ועל הרסי. תגידו ברכה אחת לבטלה או שאל תגידו למרות שצריך. לא על זה אני הייתי בונה את כל האידיאולוגיה ואת המפה הפוליטית ואת כל המכפיף לזה, את כל התשובות שלי לשאלות האחרות. כן.
לשאלתך, אולי דת או... כאילו, הרי יש הרבה מהחילונים שאומרים על דתה וזה, אז מבחינתי, יהדות או מדינה, זה איפשהו יש קונפליקט, כאילו, לא מצאתי עדיין את הנוסחה שאומרת. בסדר, דת ומדינה זאת שאלה מצוינת, אבל היא לא בהכרח קשורה לציונות דתית וחרדיות, כמו שאתה יכול לראות. ציונות מדינה. אתה יכול לראות שחרדים בהחלט דואגים לצביונה היהודי הכללי, לשיטתם של המדינה, למרות שלכאורה הם לא היו אמורים לעשות את זה, הם היו אמורים, תנו לנו את חלקת אלוקים הקטנה שלנו ותעשו מה שאתם רוצים. אבל לא, זה כבר לא נחצה לפי הציר הזה. קו פרשת המים הוא כבר לא זה. זאת שאלה טובה. שאלה של דת ומדינה היא אחת השאלות שעליה, הרבה מהשאלות, שעליה אנחנו צריכים היום לתת את הדעת. יחס הומוסקסואלים, כשרות, מערכת הכשרות עכשיו עולה, נישואים, גיורים, כל מיני דברים מן הסוג הזה. כל אלה הם שאלות שלא קשורות לחרדיות ולציונות דתית. אני לא רואה את הקשר. יש לך תפיסה מאוד אופציונלית לגבי מה מכונן זהות אצל אנשים. לא, לכן אני אומר, אני לא, אם הייתי אומר שזה מה שמכונן את הזהות, אז זאת הייתה טענה אמפירית. אני לא טוען טענה אמפירית שזה מה שמכונן את הזהות. אם כבר, אז אני טוען טענה הפוכה. טענה אמפירית הפוכה, שזה לצערי זה לא מכונן את הזהות. בדיוק. אני מצפה. זה משהו אחר. אני באמת מצפה שאנשים יפעלו בהתאם לערכים שלהם. זאת ציפייה סבירה בעיניי. את מבינה, אני לא טוען שהם עושים את זה, להפך. אני מבקר את זה שהם לא עושים את זה. אבל אני אומר שאני הייתי מצפה או הייתי רוצה שהם יעשו את זה. ושאנשים שחושבים בצורה מסוימת יפעלו באופן מיטבי כדי להשיג את מה שהם חושבים. ואני חושב שהם לא עושים את זה. מה שאני מנסה אומר זה מה היא זהות בעצם, ההגדרה שלך, מה היא זהות ומה היא מספקת לאדם? זהות זאת שאלה מסובכת, אני לא הייתי רוצה להיכנס לשאלה הזאת. אני רוצה להיכנס לשאלה לאיזה מפלגה אני אצביע. אבל יש לך שאלה אחת יסוד. תסביר את הזהות, זהות זה מסובך. אני שואל, איזה מפלגה, יש לי שתי מפלגות, אומרים לי עכשיו חכים שתי מפלגות כדי לתת שירות לכל הציבור הדתי. איזה שתי מפלגות להקים? זהות זה מסובך, אני לא יודע. אז אני לא הייתי מקים שתי מפלגות, אחת ציונית דתית ואחת חרדית. הייתי מקים מפלגה שמרנית ומפלגה ליברלית, מודרנית או משהו כזה, נכון? זה יותר פשוט לנסח את זה כך, אוקיי? כי זהות זה מסובך, אני לא... אני חושב שמבחינת הציבור החרדי, גיוס לצה"ל זה משהו שהוא לא יכול להכיל בתוכו ולהישאר באותו מבנה חברתי שבו הוא נמצא כרגע. זאת אומרת, זה משהו מאוד מאוד בסיסי לזהות שלו. בוא נגיד. ולהתרגד זה דרך זה שלא מתגייסים לצה"ל, ולכן משמרים חברת לומדים ואת החברה בצורה שבה היא נמצאת עכשיו, זה מאוד מאוד בסיסי. אני לא בטוח שאתה צודק, כי גם היום כבר יש גם נגיסה משמעותית בעניין הזה, אבל עוד שנייה, אני אמשיך קצת ואז אני חושב שאנחנו נחזור לזה. בעצם הטענה שלי זה ש... שנייה, כן. כן. מה שאני רוצה לומר, אני ביליתי כמה שנים בצפון אמריקה, המסקנה שלי הייתה דומה לשלך ביחס לצפון אמריקה, ומתחבר למה שהוא אמר כרגע, דעתי כבר שהכנעים בהקשר הישראלי או שירות בצבא. אוקיי, נגיע עוד, אני אגיע על זה, בסדר? אז אני חוזר רגע לדוגמה של הבחירות הרבנות הראשית. מה קרה שם? הרי בסופו של דבר, התחושה הייתה שהתמודדו שם כמה מועמדים ציונים דתיים מול כמה מועמדים חרדים, שזה נכון. היו כמה מועמדים שאמרו הלל ביום העצמאות, והיו כמה מועמדים שלא אמרו. אגב, נדמה לי ששני החרדים שנבחרו אמורים הלל ביום העצמאות. אם אני מבין נכון, אני לא בטוח, אבל נדמה לי. גם הרב לאו וגם הרב עובדיה אמרו שם, אני חושב. הוא אומר שמותר להגיד ברכה אם זה בעיה, זה תהילים. לא, לא ברכה, אבל אין בלי ברכה. לא, אבל זה תהילים, הוא אומר שאתה אמר את זה, אבל זה תהילים. זה לא יעלה, זה תהילים. אנחנו נאמר, אני אומר תהילים, תהילים זה טוב. אז בקיצור, לא משנה, זה רק הייתה טעות בניתוח של מה שקרה שם. זו אינדיקציה מצוינת. כי היה מועמד אחד ששייך למפלגה, בחצייה שאני מדבר עליה, למפלגה המודרנית, ליברלית נקרא, יחסית, הרב סתיו. הוא עדיין לדעתי לא מספיק שם, אבל הוא שם. הוא יחסית שם. כל האחרים היו חרדים. חרדים במובן לא האנטי-ציוני בהכרח, אלא חרדים במובן של היחס למודרנה וליברליות. פעם, זה הכל הכללות נורא גסות, אבל זה מה שעושים כשמדברים על קווי פרשת מים. אז, ואז מה? ואז מטבע הדברים, הרב סתיו הפסיד, נו, זה ברור, הוא היה במיעוט מזהיר. אז מה כולם מתפלאים כל כך? כולם נורא התפלאו, כי איך זה יכול להיות? אם היינו מתאחדים, כל הציונים הדתיים, היה נהדר. עכשיו, יותר מזה, זה גם לא הגיוני להתאחד כל הציונים הדתיים. כי איזה שאלות אמרו לטפל בהן הרב הראשי? רק שאלות שלא קשורות בכלל לציונות, כל מיני שאלות שנוגעות לכשרות ולגיור ולכל מיני דברים כאלה. מה זה קשור לציונות? הרי בכל השאלות האלה עמדתם של החרד"לים ושל החרדים כמעט, אולי בכל השאלות, אולי כמעט בכולם, היא אותו דבר. והעמדה של הרב סתיו היא במקום אחר קצת.
בכל השאלות האלה. אז זה באמת החצייה הטבעית. זאת אומרת, מי שמסתכל על זה דרך המשקפיים הישנות של ציונות דתית מול חרדיות, פשוט קורא את המציאות לא נכון. ואחרי זה הוא מגבש אסטרטגיה לא נכונה, הוא מבכה את מר גורלו לא נכון, והוא קורא את המציאות לא נכון. הוא פשוט לא מבין שהוא במיעוט, ולכן הוא מפסיד. זה הכי טבעי שיש. מי שבמיעוט מפסיד. המנהיגות והציבור החרדי-לאומי, כן, החרדלי, שהוא ציוני דתי למהדרין, כן, אומר הלל ביום העצמאות, במובן הזה. אז הוא פעל נגד הרב סתיו בשיא המלך, הרבה יותר מאשר החרדים. אז איך אפשר, לא הסכלנו להתאחד, להתאחד עם מי? הם אלה המתנגדים הכי גדולים שלו. אז מה זה נקרא להתאחד? גם אנחנו לא מסכימים להתאחד עם החמאס. אוקיי, לא מסכימים, מה לעשות? לא מצליח, לא, אין לי מי לדבר. זה רק ביטוי מאוד בוטה, אני חושב, לאיוולת שיש בה, בהסתכלות האנכרוניסטית הזאת של ציונות דתית מול חרדיות. אנחנו את הכל מסתכלים בצורה כזאת, את הכל מנתחים בצורה כזאת, אנחנו קוראים את המציאות לא נכון. קווי פרשת המים עוברים במקום אחר. הם עוברים בין ליברליות, מודרניות, לבין שמרנות. עוד פעם, זה גס וברור שיש גוונים, הכל נכון, זה תמיד נכון. אבל זה, נדמה לי, זה קו פרשת המים הרלוונטי לשאלות שעליהן מדברים היום. אתה שואל את עצמך לאיזה רב ראשי אתה רוצה להצביע. אני הייתי מצביע בשביל הקבוצה הריקה. צריך לסגור את הרבנות הראשית. אבל אם כבר יש דבר כזה, אז השאלה היא למי אתה מצביע. אז אתה לא שואל את עצמך אם אתה מצביע לציוני דתי או לחרדי. אתה שואל את עצמך אם אתה מצביע לרב ליברלי או לרב שמרני. מודרני או שמרני, לא יודע, אני תמיד מחליף ביניהם כי זה לא דבר. מה? M.O. מודרן אורתודוקס, כן, משהו כזה, בדיוק. עכשיו, מודרן אורתודוקס יותר זה שנרדף לציוני דתי, אבל זה לא. זה קבוצות שונות. ציוני דתי זה יכול להיות חרדי לגמרי, זאת אומרת, כמעט, חוץ מההלל, אולי ביום העצמאות, הוא חרדי לגמרי במובנים של ליברליות מול שמרנות. אז למה זה בכלל רלוונטי החלוקה הזאת? זאת חלוקה לא רלוונטית. כן. דבר ראשון, נראה לי שאלף הרבתא לי, כל הידוע לי כבר שם לב לדבר הזה ואומר לו תלמידה בעצבי הגיבל, זאת אומרת... שעס גם היה בעוד, כן? שעס, כן, איפה זה עומד עכשיו, אבל כן. והוא זיהה שאתה פרשת המים לא עובר שם, והוא כבר בדבר למפלגה השנייה. בסדר גמור, אני אומר שגם אנחנו, הוא צודק, גם אנחנו צריכים לטוב. אני חושב שמרוויח מהחוסר הבנה הזה, בסופו של דבר זה הציבור הליברלי, כי הציבור הליברלי מקבל... ייצוג כאילו יותר משמעותי ב... לדעתי הרבה פחות. אני חושב שבסופו של דבר כשמסתכל על מפלגת הבית היהודי, אתה רואה שם כך וכך חברי כנסת כן ליברליים, כן? שהם נדמה לי יותר מאשר האחוז שלהם בציבור היהודי. אז פה נדמה לי שאני חולק עליך ממש ב-180 מעלות, וזה השלב הבא. אני אגיע לזה עוד רגע. המשמעות של הדברים האלה היא בעצם, שאם אני רוצה לשאול את עצמי מי יפעל למעני, בשביל מי אני אצביע, או סביב מה להתאחד, אני שואל מי ליברל ומודרני, ומי לא. זה בעצם שאלת הציר הרלוונטית יותר, שאמורה להיות היום. עכשיו, מה שקורה כתוצאה מזה, פה אני אראה לכם השלכה נוספת, מזה שלא שואלים את השאלה הזאת, השלכה נוספת. דיברת על החיבור של הבית היהודי, כן, המפד"ל עם תקומה. אוקיי? למה הם התחברו? כי הם שניים ציונים דתיים, נכון? חיבור הכי טבעי שיש, נראה לכולם חיבור לגמרי טבעי. מבינים, יש הבדלים כמובן, אבל זה חיבור נורא טבעי. בעיניי הבית היהודי מפלגה חרדית, לכל דבר ועניין. לגמרי, אנחנו רק צריכים לבוש פרק, חוץ מזה שום דבר. גם הילד שקד, ואיך קוראים לו, ונפתלי בן. למה? בגלל שמה שקורה זה ש... הם מתחברים סביב הציר הציוני דתי עם תקומה, הציר הלא רלוונטי, שהם שניהם ציונים דתיים כנגד החרדים. אבל החלק של תקומה בתוך הבית היהודי, הרי בכל כמעט בכל השאלות של דת ומדינה מצביעים החרדים, חושב כמו החרדים. המנהיגות הרבנית שלו, מה שנקרא היום רבני הציונות הדתית, מסיבה שלא ירדתי לסופה, הם מינו את עצמם ומאז הם קרויים ככה, זה אוסף של רבנים חרדלים שהם חרדים לכל דבר. הם לגמרי חרדים, הם קוראים מלא. ובעד היתר מחירה, בדיעבד לפחות. נדמה לי שזה פחות או יותר מה שהם מביא אותם. חוץ מזה כלום, זאת אומרת יחסם לכל דבר אחר כמעט, הוא פחות או יותר כמו החרדים, אולי אני מפספס משהו, אבל בגדול זה פחות או יותר, נכון? אז למה אתם מתחברים עם המפד"ל? כי הם ציונים דתיים וגם הם ציונים דתיים. הם חיים עדיין בקו פרשת המים של ציונות דתית מול חרדיות. עכשיו, מה קורה כתוצאה מזה? אז תראה מה קורה. שני דברים מעניינים.
התלמידים שלהם הם במקום אחר, על הציר של המודרנה הליברליות. רגע, שנייה. שמקשיבים להם. לפני התלמידים. דבר אחד שקורה, זה שכאשר איילת שקד ונפתלי בנט רוצים לקבל החלטה איך להצביע בכנסת בשאלה כלשהי, הם הרי מבינים שהם מפלגה דתית. מפלגה דתית לא יכולה להתעלם מהעמדה, נגיד בשאלות שמשיקות להלכה, או ממש עוסקות בהלכה, כן? הם לא יכולים להתעלם מהעמדה של המנהיגות הדתית של המחנה שאותו הם מובילים. וכיוון שהם שניהם המרצים, אז אין להם דרך לבקר באמת את מה שאומרים להם לובשי השחורים אומרי ההלל. את החרדל. אז מבחינתם זאת העמדה הדתית המחייבת, אמיתית. וכיוון שכך, בהצבעות שנוגעות לשאלות של דת ומדינה, לשאלות של, כמו שאמרתי קודם, ליברליות ולא ליברליות, בדרך כלל הבית היהודי מצביע כמו חרדים. כי לא בישן נפתלי בנט שם, ואיילת שקד ודאי לא שם, אלא בישן מבינים שהם נציגי הציבור הדתי, ציוני דתי, ורבני הציונות הדתית הרי אומרים שכך וכך, ההלכה אומרת, או היהדות אומרת, או מה שלא יהיה. ובסופו של דבר, בשאלות של גיוס, בשאלות של ישיבות, בשאלות של הומוסקסואלים, בשאלות של כל דבר שאתם רק רוצים, כמעט, עוד פעם, אני לא עשיתי סקר מדויק, אבל כמעט בכל דבר, הם מצביעים כמו חרדים. זאת מפלגה חרדית, לא במובן של מה שהם לובשים, ולא במובן של אם הם כן אומרים הלל או לא אומרים הלל. היא מפלגה חרדית במובן של מתי מרימים את האצבע בכנסת. וזה מבחינתי מה שרלוונטי, מה אכפת לי מה הוא עושה בבית. אני לא מצביע בשביל נפתלי בנט בגלל שהוא היה בסיירת מטכ"ל, וגם לא בגלל שהוא לובש כיפה סרוגה ומכנסיים קצרות. מה אכפת לי? אם הוא מרים את האצבע במקום שאני לא רוצה, אז הוא לא נציג שלי. עכשיו, וזה תוצאה של אותו כשל שהיה בבחירות לרבנות. כיוון שאנשים מבינים שאת הקואליציות עושים סביב היותנו ציונים דתיים או לא, ולא סביב השאלה מה אני אומר על יחסי דת ומדינה, או מה אני אומר על עדכוני ההלכה, התאמתה למציאות וכל מיני דברים מן הסוג הזה. וכיוון שכך, אז כל העסק משתבש, הבית היהודי הופך להיות מפלגה חרדית בעצם, חרדית במובן שלי, להבין, הופך להיות מפלגה חרדית במובן שלי, במובן של יחסי דת ומדינה, במובן של ליברליות. למה? כי הוא חייב להיות ציוני דתי במובן שלהם. אתם מבינים את האבסורד שקורה פה? בגלל החלוקה לפי קו פרשת המים של ציונות דתית מול חרדיות, אז אנחנו הרי ציונים דתיים, אנחנו מתחברים לתקומה, אנחנו שומעים לרבני החרדל וכו'. כיוון שכך, אז אנחנו מצביעים. עכשיו, על מה מצביעים בכנסת? לא על הקמת המדינה, זה כבר היה. על מה מצביעים בכנסת? מצביעים בכנסת על שאלות שלא קשורות לציונות ולא ציונות. הם שואלות השאלה איך אני רוצה לראות את החברה פה, את רשות הרבים פה, ובשאלות האלה הם מצביעים כמו חרדים. זה הכל טוב לכנסת הנוכחית, בכנסת הקודם זה היה הפוך, אז כנראה יש פה שיקולים פוליטיים קצת יותר מורכבים. זה שבמקרה מצביעים עכשיו חרדים, לא אמרתי שאני לפיד. לא אמרתי שכל התזה שלי מיועדת לפרק את הבית היהודי. מה שאמרתי זה שהתופעת הבית היהודי היא אינדיקציה לבעיה שעליה אני מדבר. האינדיקציה בקדנציה הקודמת אולי לא הייתה, בסדר, אבל עכשיו יש לי, אז אני רוצה להתמקד בה. כן, זה לא קשור. מה? זה יחסי כוחות, גם שומעים מצבים החרדים. אבל פרשת המים פה הוא בכלל היחס לארץ ישראל השלמה. כן, אבל ארץ ישראל השלמה כרגע לדעתי לא על הפרק גם כן. זה לא על הפרק, אלה לא השאלות שבאמת עליהן מצביעים היום בכנסת. זה לא רלוונטי, היום לא מתעסקים עם זה כמעט. מדברים על זה הרבה, אבל זה לא... הישראלים מחולק לפי... ברור, ברור. גם על זה יש לי ביקורות. ועל זה אני שותף כבר שלבים לפני שביקרו, אבל אני מתמקד יותר בציונות הדתית, כשהכל הולך לפי מדיניות וביטחון, ולא פחות שאלה של חברה וכלכלה וכדומה. אז זה כבר בחור רבים. אני מדבר יותר בהקשר הדתי, אבל ברור שזה קשור לתופעה הכללית יותר. אני אביא אולי דוגמה כדי להסביר למה אמרתי לך שאני חולק עליך קודם. נחזור לדוגמה הזו של הבית היהודי. במפלגת תקומה, כידוע, אין להם פריימריז. הם נבחרים על ידי איזושהי ועדה מצומצמת, רבנים, ויש על איזשהו מרכז כלשהו, אז כנראה פחות, הבנתי שפחות או יותר מה שוועדת הרבנים קובע זה בסוף מה שקורה בפועל. אבל גם אם לא, אז יש איזה פורום מצומצם בכל אופן קובע את הכל. עכשיו, מה קורה כתוצאה מזה בשטח? מה שקורה כתוצאה מזה בשטח זה שלבית היהודי, למפדל, מתפקדים הרבה מאוד אנשים שהם בעצם בעלי תפיסת עולם של תקומה. ולמה? בגלל ששם יש פריימריז, אתה יכול להצביע. בתקומה בכוח אין לך שום משמעות. ואז מה שקורה, בוא נניח לצורך הדיון, שהציבור הדתי יש מיליון איש, בסדר? ונגיד שמתוכו 30% זה תקומה ו-70% זה מפד"ל.
ועכשיו אני מדבר על הקו שלי, את ליברליות מול שמרנות או משהו כזה. אוקיי, נניח בצורך הדיון. עכשיו, מה קורה? ה-30% של תקומה הם נקבעים על ידי הרבנים, והם יבטאו את העמדות השמרניות. כי הרבנים בוחרים את חברי הכנסת שיבטאו את העמדות השמרניות. מה יקרה בשאר ה-70% של הבית היהודי? 30% מתוכו יהיו חברי כנסת שמייצגים את העמדות של תקומה, נכון? וש-30% מהמתפקדים הם בעצם בעלי עמדות של תקומה. ו-70% מתוך ה-70% יהיו הציבור הליברלי. זאת אומרת, אם תעשו חשבון שמרנים בארצות הברית, נגיד שהדמוקרטים היו עושים, משטר דו-מפלגתי, כן? אם הדמוקרטים היו עושים פריימריז והרפובליקנים לא היו עושים פריימריז, כן? אז ברור שהרפובליקנים היו זוכים. מספיק שיש להם 30% תמיכה. 30% תמיכה פירושו 51% פתקים בקלפי. נכון? חשבון פשוט. כאילו ש-30% זה רפובליקנים, ו-30% מתוך ה-70% בעצם זה שוב פעם הולך לרפובליקנים, כי הנציגים שבתוך ה-70% האלה הם 30% רפובליקנים. אז סך הכל 30% מתוך 70% זה 21. 30 ועוד 21 זה 51%. אוקיי? אז עם 30% אתה זוכה בבחירות. זאת אומרת שבעצם אם בבית היהודי נגיד שהתפלגות הדעות הייתה 30-70, התפלגות האצבעות היא 51-49. ולמה זה קורה? זה קורה בגלל שלא קוראים נכון את קו פרשת המים. ושאנשים עושים קואליציות סביב שאלת הציונות ולא סביב שאלת הליברליות. אז אני והבית היהודי והמבדל ותקומה זאת מפלגה אחת. 30% מתוכה בעלי עמדות שמרניות, 30% מתוך ה-70% האחרים גם הם בעלי עמדות שמרניות, לכן 51% מהמפלגה בעלי עמדות שמרניות. אני כמובן לוקח מספרים סתם, אני לא יודע מה המספרים המדויקים, אבל אני מנסה להראות שיש פה איזשהו קשר ייצוג. בעצם האצבעות בכנסת או חברי הכנסת לא מייצגים את ההתפלגות של הדעות בציבור. וזה נובע גם מזה שאין פריימריז ויש פריימריז, וגם מזה שאנחנו לא קוראים נכון את המפה. בסדר? זאת אומרת, כי אנחנו חושבים שהם בעצם משלנו, הם יכולים להתפקד אצלנו, כי הם גם ציונים דתיים, מה הבעיה? אבל אם היינו מגדירים, חברים, אנחנו שמרנים, עכשיו אף אחד לא יכול לעצור מישהו שלא שמרן להתפקד למפלגה שמרנית או להפך. אבל לפחות זה היה מוגדר, לפחות היה אפשר לראות. התופעות האלה קורות אגב במקומות אחרים, פייגלין בליכוד, או הליכודניקים החדשים, תופעה שהתפרסמה לא מזמן, זה אותה תופעה. זאת בדיוק אותה תופעה, חלק מהליכודניקים החדשים. אבל זה אנשים שבעצם מתפקדים לליכוד למרות שהם דותיהם הן אחרות, בשביל להשפיע על הליכוד, לכאורה נראה נורא. לגיטימי, מותר להשפיע מבפנים, הכל בסדר, אבל זה לא ככה. למה לא? כי בקלפי הם יצביעו בשביל מרץ, ובפריימרי של הליכוד הם יצביעו לחברי כנסת של הליכוד שקרובים למרץ, אז הליכוד יכניס 10% מהחברי כנסת שלו של בעלי עמדות של מרץ, ועוד חברי מרץ, מרץ עברה שדרוג פי 2. אוקיי? אז זאת הבעיה בתופעות האלה, והבעיה הזאת קיימת אגב בלי קשר למה שאני אומר, אבל היא מתעצמת לאור מה שאני אומר. היא קיימת מעצם העובדה שיש מפלגות שלא עושות פריימריז ומפלגות שכן עושות. זה הכל, הן לא צריכות אגב להתאחד כמו הבית היהודי. גם שתי מפלגות שלא מאוחדות, זו אותה בעיה. אתה תתפקד למפלגה ההיא, תצביע בקלפי למפלגה הזאת ותכניס חברי כנסת משני הצדדים. ואתה תכניס חברי כנסת משם שהצבעת בשבילם, ואת החברי כנסת ההם יכניסו בשבילך אחרים, אתה רק תשים אותם שם, האחרים יכניסו אותם לכנסת. כן. אני בגדול מקבל את התיאור שלך, אבל אני חושב שמה שתיארת כקו חלוקה זניח, הוא לא כל כך זניח עדיין. זה שיתוף פעולה עם החילונים ומעורבות למעשה במשק מודרני וכך הלאה. ובעניין הצבא כמובן. זה לא כל כך זניח. מה שאמרת עכשיו, אני לא מבין איפה זה נוגע לשאלות שעולות שצריך לעשות עליהן משהו. כי החרדלים, גם אם הם מתרחקים מהאקדמיה, הם עוד לא נתנו לגט סופי. אני חושב שהם נתנו לגט עוד יותר גרוע מהחרדים. לא, אז בוא נגיד את האידיאולוגיה החרדלית. האידיאולוגיה, למעשה הם עדיין חלק מהמשק. למעשה גם חרדים הולכים לאקדמיה. למעשה הכל קורה היום. העולם היום מורכב, למעשה יש גם חרדים באקדמיה היום, למעשה יש הכול. אבל באידיאולוגיה... אבל התוצאות לפעמים מסות, אתה לא יכול לדבר רק בעקרונות, התוצאות עושה לפעמים מסות. המסות החרדליות עדיין הם בצבא. הם עדיין... לא. והם יחד איתם, ויחד... דארת את זה כזניח, אבל זה... זה זניח לגמרי. כי יחד עם זה שהם... כי יחד עם זה שהם בצבא. הרבנים של החרדלים, או חלק מהרבנים של החרדלים, היו בהפגנת החרדים נגד הגיוס של חרדים. כרגע זה על כל הפולקלור, אפילו נדמה לי הרב טאו, זה על כל הפולקלור, מה זה הרבנים של זה?
אבל אם 95% ממשקעי החרדלים עובדים עדיין לצבא, עובדים וכן הלאה, אז אנחנו מדברים על השאלה, מה רלוונטי כשאנחנו פועלים במישור הציבורי? אני חושב שהשאלה... הרי אני שואל, מה בעצם יוצא מזה שאני חרדלי? אז זה שבן אדם אחרי זה הולך למרות שהוא חרדלי, נהיה קצין בצבא או מרצה באוניברסיטה, או מה שלא יהיה זה בסדר גמור, אבל השאלה למען מה פועלים נציגיו ומנהיגיו? לא, אבל במובן הזה, כי גיוס בצבא בסדר, אני קצין בצבא, מה זה משנה עכשיו? אבל בכנסת ודאי מתווכחים גם הצבא, גם שוק העבודה, הם לא מתווכחים רק על הצבא הציבורית בשביל... בכנסת הם מתווכחים על הצבא נגדך. מה? ודאי, כי הם מתנגדים לגיוס בחורי ישיבות בדיוק כמו החרדים. וכל שאלה שעולה בכנסת, אתה תמצא אותם עם החרדים. זה בדיוק הנקודה. התלמידים, חלקם יכולים להתגייס. הכל נכון, ברור, ציבור הוא מורכב. ציבור יש בו המון גוונים. אבל לכן אני מדבר דווקא על הנציגים, על המנהיגות, למה היא פועלת. כי כשאני מנסה להגדיר... אצלך מובלע שכאילו, 90% מהשיח בכנסת, זה תחבורה ציבורית בשבת. זה לא נכון. לא, אתה... זה לא 90% מהשיחות, זה... חלק בכנסת שנותן... השבר מהשאלות בכנסת שנוגעות לדת ומדינה הוא קטן למדי. בכלל, באופן כללי, בלי קשר לשאלה עכשיו אם זה שאלה של ציונות, לא ציונות, או שאלה של ליברליות ולא ליברליות. מתוך השאלות שנוגעות לדת ומדינה, כמעט בכל השאלות אין שום זהות בין שני החלקים של הבית היהודי. ושזה הם נמצאים שם. בשאלה של קפיטליזם ולא קפיטליזם זה לא רלוונטי, לא בשביל זה הם הצביעו בשבילה. אז זה לא משנה. יש דעות חלוקות, אבל זה לא קשור, אין לזה קורלציה עם תפיסת עולם הדתית, או לא קורלציה הכרחית לפחות. בשאלות שעולות להצבעה, כשאני שואל מה זה אומר, למען מה אתה פועל, אני לא שואל מי מתגייס ומי לא מתגייס, אני שואל האם אתה חושב שצריך להתגייס, האם אתה חושב שצריך לפתור אנשים מגיוס, זה השאלה החשובה, לא השאלה מה אתה עושה בפועל. כיוון שבכנסת כשאתה מרים את האצבע, אתה מרים את האצבע על השאלה הראשונה, לא על השנייה. אתה לא מבין, אתה צריך להרים את האצבע בשביל שהתלמיד שלך יתגייס, הוא יתגייס, כאילו מתגייסים, מה הבעיה? לא צריך את הכנסת בשביל זה. השאלה למען מה הם פועלים? מה האג'נדה שהם מובילים? זאת אומרת, שני חלקי הבית היהודי הם די מובחנים, אפילו היטב, מהחרדים, נגיד בשאלות של יהודה ושומרון, אז ברור שיש שם יש תמימותי, והם מובחנים היטב מהחרדים, שהצלבת הרבה יותר תועלת מזניחה. קודם כל... אז למה זה פתאום זניח כל כך? זה בלב ה... לא, אני אומר דבר כזה. קודם כל, שאלות של יהודה ושומרון בכנסת, לכנסת כמעט לא רלוונטית בשאלות. כל הנגזרות, זה לא משנה. גם נגזרות, גם נגזרות כמעט ואין כי זה לא על הפרק. זה בדיוק מה שהנקודה. ובית, גם אם אתה ליברלי וגם אם אתה לא ליברלי, אתה יכול לתמוך ביהודה ושומרון גם בציר, בקו פרשת המים הזה. זה לא יפריע לך להצביע בכנסת כך. אני שואל אם אתה עושה... אני שואל אם מה אתה פועל ביומיום שלך. מה מגדיר אותך? מה מגדיר את היומיום שלך? תמיד אפשר למצוא דוגמאות לגדיות. ברור שיש שאלות כאלה ושאלות. שאלה אם הן דומיננטיות הדוגמאות. אז אני אומר שלא. טענתי שלא. לא. תבדוק ותראה איזה החלטות הכנסת מקבלת את הרבה יותר שלום. שום החלטות, איזה החלטות מקבלת. אז אתה טוען שכל היום... השאלה היא לתת פונדקאות להומוסקסואלים. לתת להם להביא ילדים או לא לתת להם להביא ילדים. השאלה על מתווה גיוס, השאלה על מתווה הכותל, השאלה... אין לו שאלות שאלות. גם בתוך עולם הליברלי. זה כל הדיונים שרלוונטיים, אין דיונים על הציונות בכנסת. אבל יש דיון אחד יותר בסיסי. זה הדיון הרלוונטי. שמעתי. אז אני אומר, השאלה היא כבר בשאלה, זה מה שחשוב להם, כל השאר הם מוכנים לסיים את זה. ברור, בגלל זה, הם התאחדו. ברור, אבל אני טוען שהייחוד סביב העניין הזה, הייחוד סביב העניין הזה, בסופו של דבר כשהעניין הזה באמת כמעט ולא עולה כיום, לצערם של אלה, סליחה של אלה, לא עולה בעצמו, הוא עולה בקבינט, הוא עולה במקום, שלא עולה בשום מקום, זה לא רלוונטי. אלה שאלות כמעט לא רלוונטיות ביומיום. כמה שאלות כאלה בכלל רלוונטיות שהכנסת קיבלת במקום? סליחה, אבל ההנחות שלך נאיביות לגבי איך אנשים מצביעים ומדוע מצביעים. הרי כל אחד מאיתנו יודע שהקול שלו לא יצביע כהוא זה על התוצאה. לכן עצם האקט הזה של להצביע זה רק עניין של זהות. אני בא כדי להזדהות בקבוצה מסוימת, זה לא מכיוון שאני יודע בדיוק בארבע שנים הבאות על מה יצביעו בכנסת ומה הדתי ומה הדתה. אנחנו חוזרים להערה שלו, אני לא מסכים איתו. לא, זה לא אותה הערה, זה הערה אחרת. הוא העיר בכלל לגבי זהות, עכשיו אני הערתי באופן ספציפי לגבי הצבעה לכנסת. מה השאלה?
מה? בעצם אומר שאנחנו עושים את זה של הזהות ולא בהסתרים שאנחנו רוצים. אתה מתייחס לתופעות חברתיות כאילו זה פיזיקה, וזה פשוט לא. אבל לא, כי אתה בוחר בסופו של דבר מה הדבר שהכי חשוב לך. אז נניח לצורך העניין, אני כחילונית מצביעה לבית היהודי, כי מבחינתי זאת המפלגה היחידה בכנסת שהיא מפלגת ימין. ואני אבלה גם כל מיני צפרדעים שלא מצביעים לעיניים. אם הייתה מפלגת ימין שהייתה ליברלית, לא היית מצביעה בשבילה? אם הייתה. זהו, עכשיו אני מציע לעשות כזאת. אז אני מציע לעשות כזאת, היא יכולה להיות ימנית, מה הבעיה? אבל אז אתה מסתכן. מסתכן במה? מפלגה שמרנית. זה בדיוק לא נכון, מה זה כבר נכונה, בבנדקים יעשו פתאום. אני אומר, אתה מסתכן שתקום לך מפלגה שמרנית. ברור שתקום. אבל שלא יהיו לה עמדות מאוד מאוד... יכולה לקום, אז מה? במקרה הזה אגב זה לא כל כך יקרה. ואז רוב האנשים שמצביעים היום במפלגה הזאת, הם לא יוצאים מסתרים מזה, כי להם הכי חשוב זה שתהיה מפלגה ניצית כמובן. אני חייב לענות גם למוישה וזה גם יענה לך. תראו, אני לא מדבר על השאלה מה כדאי. קודם כל אני מדבר על השאלה מה נכון. לא, את השאלה? אתה מתעסק בקודם כל את המציאות. ברור. אני לא בטוח שאתה מדייק פה, כי הזנחת משהו מאוד... בקשור הפוליטי. מה שומע? הזנחת משהו שהוא בליבת העניין. למה? לא, אני לא מסביח אותו, אני מבין שיש שאלות כאלה. אבל אני כן טוען טענה שהשאלות האלה הן מינוריות. נכון, אבל כי פתאום יצדדו ביהודה ושומרון, כי כל הליברליות הדתית זה אצל המבנדקים, והם בדיוק לא ימין, הם לא. בסדר, כבודם בקום המונח. לא הבנתי, יש ימין ויש לא ימין, אמרתי. אבל זה מה שיברה, מה קורה? יהיה כזה, אם זה היה כזה מפלגה, היא הייתה שמאלנית, בסדר, זה מותר לה. לא, אבל היא לא תהיה שמאלנית, זה לא נכון. היא תהיה ליברלית דתית, יהיו ביניהם מצידי שיתנו חופש הצבעה בתחום של שמאל וימין, זה לא משנה. אני חושב שהשאלות, פה זה כמובן כן שאלה שבעובדות. זאת אומרת, השאלה היא איזה חלק מהפעילות בכנסת או מההצבעות בכנסת, או כל הפעילות, לא רק ההצבעות, נוגע לשאלות שבאופן מסורתי זה ציונות או אנטי-ציונות, ואיזה חלק נוגע לשאלות אחרות. בעיניי, החלק הראשון הוא זניח. אבל טוב, אפשר להתווכח על זה. מה שאני כן אבל רוצה עוד לענות למה שאתה הערת קודם, אני לא טוען מה אנשים עושים. אתם כל הזמן חוזרים איתי, אנשים הולכים אחרי זהות, אנשים שיעשו. אני בסך הכל מנסה, לטענתי, לפקוח להם את העיניים. תגדירו את הזהות שלכם יותר במדויק, תצביעו בשביל מי שבאמת מבטא את מה שאתם רוצים. אני יודע שאנשים עושים את זה, לכן אני מדבר. אני מדבר כדי לנסות ולמנוע אותם מלעשות את זה. כי אני חושב שהם פועלים לא נכון. אפשר היה לדאוג לאותם אינטרסים באופן שלא מוותר על כל האינטרסים האחרים שאנשים מוותרים. ובעיניי שזה מחיר כבד. כיוון שבסופו של דבר ביומיום בכנסת אנחנו משלמים יומיום את המחיר. על זה שאולי פעם יהיה איזה הסכם שלום ומשתדאג לזה שהוא... אני לא משלם שום מחיר על ההצבעה שלי. אני נהניתי מההצבעה הזאת ולא השפעתי כלום. לא, אז זה הטענה הראשונה שלך, שמעתי לך שגם לזה אני לא מסכים. זה ויכוח ישן שלי עם הבן שלי. אני טוען שלא מצביעים. נכון שכל אחד לא משפיע כלום, הסיכוי שהוא ישפיע זה אחד חלקי מספר האצבעות שדרוש למנדט. אבל זה אחד ל-30-40 אלף, לא יודע, משהו כזה. אז לא היה מקום המדינה, אני מניח, עוד מצביע אחד שהשפיע. אבל זה לא נכון במובן הזה שיש את הצו הקטגורי של כאן. אני לא חושב שזה זהות. אלא אני הולך להצביע ויש, אני חושב, אם אני לא אצביע וכולם לא יצביעו, אז לא יהיה כלום. והקריטריון שלי של להצביע זה לא בגלל זהות. אלא בגלל שאני חושב שהאדם צריך להצביע. בסופו של דבר זה גם ייצור את המפה בכנסת, אני לבד לא משפיע כלום. אבל זה בדיוק הצו הקטגורי של קאנט אומר, שאני עושה דברים שהייתי רוצה שיהיו לחוק כללי, למרות שלא בגלל שאם אני לא אעשה זה לא יהיה לחוק כללי, זאת לא השאלה הפרקטית, אלא זה הקריטריון למה נכון לעשות. נכון לעשות את מה שהייתי רוצה שיהיה לחוק כללי. בסופו של דבר, אתה הרבה יותר במחלוקת נגיד, שצריך לפעול לפי הצו הקטגורי. לא, לכן זה התשובה בסוגריים למה שאני לא רוצה להיכנס פה לצו הקטגורי. כתבתי פעם בצוהר, מי שרוצה יכול לקרוא שמצב הקטגורי בהלכה. אני חושב שיועיל לעשות ההפרדה בין ליברלי לבין מודרני. נכון. כיוון שליברלי לצורך העניין זה מי שיצביע בעד פונדקאות הומוסקסואלים ותחבורה ציבורית לשבת וכולי, ומודרני זה מי שיהיה בעד לא רק ציונות, אלא צבא, שוק עבודה וכולי דברים כאלה. עכשיו, אם אנחנו הולכים לפי הגדרות שלך שהן אך רק אידיאולוגיות, אנחנו נחלק בין ציונים דתיים לחרדים על פי השאלה של המודרני, לא השאלה של הליברלי. ולכן, האידיאולוגיה החרדית עדיין לא מודרנית, האידיאולוגיה הציונית דתית היא מודרנית, אבל לא בהכרח ליברלית. ואז מפלגת הבית היהודי תחלק לפי מודרני וליברלי, כשכולם בתוך המודרני בעצם. אני חולק על אני מסכים להבחנה בין מודרני לליברלי, וגם הערתי עליה קודם. אני משתמש בשני המונחים האלה, בגלל שלדעתי בסופו של דבר בפרקטיקה,
קורלציה מאוד גבוהה. זאת אומרת, אתה לא תמצא, לא תמצא הבדל מאוד גדול בין הקבוצה המודרנית והקבוצה הליברלית. למרות שאני מסכים, זה שני רעיונות שונים. יש קשר ביניהם, אבל זה רעיונות שונים, נכון. אבל אם אני צריך להגדיר שתי מפלגות, אמרתי, קו פרשת מים צריך לחתוך לשניים. אתה רוצה לחתוך לשלוש אם אתה חושב אחרת ממני את חלוקת הקבוצות. אבל אני לא חושב שאתה לחתוך לשלוש. כי מפלגה שתהיה מודרנית וליברלית זה בסך הכל לא תאבד הרבה מהחיתוך הזה. זה בסך הכל קבוצות דומות. זה לא, לכן, זה קשר פרקטי. לדעתי גם שיטתך אתה טועה. כי אני לא יודע מה יהיו הנושאים החמים בארבע שנים הבאות, ואני גם לא יודע בפועל איך אנשים יצביעו בדברים האלה, גם אם אני יודע מה הם יצביעו בעבר. אני, הדבר היחיד שאני יודע, יש מישהו שנראה בערך כמוני ויש מישהו שלא. אז אני מצביע בעל זה שנראה בערך כמוני. יש אי ודאות מאוד מאוד טובה בעניין. למי אתה מתכוון בליכוד, מויש? למי אתה מתכוון בליכוד, מויש? אז זה שאלה אופטימי. אני יותר אופטימי ממך, ואני אגיד לך גם למה. אני יותר אופטימי ממך בגלל שאני חושב שחלק מהפסימיות שלך נובעת מהבעיה הזאת שאני מדבר עליה. כי אנשים שלא מצביעים לפי מה שאתה חושב שהם צריכים להצביע, זה בגלל זה. כי הם כפופים לאיזושהי דבר. אני הייתי מצפה עם נפתלי בנט והילד שקד לייצג את העמדות שלי, אבל הם לא מייצגים את זה. אני מתאכזב. למה? בגלל שקו פרשת המים, לא נכון. זה קשור למה שאני מדבר עליו כאן. אם הייתה להם מפלגה שבהם באמת יכלו לעשות את מה שהם חושבים, לא להיות כפופים, אני חושב שיש סיכוי לא רע שהם היו עושים פחות או יותר מה שאני מצפה שהם יעשו. לא תמיד, כמובן, לא חי בעננים, אבל בסדר, זה כן היה קורה. מה שאתה אומר הוא חלק מאותה תופעה לדעתי. אנשים כפופים למסגרות שלהם נכנסו, ואילוצים פוליטיים וקואליציות, הכל נכון, בסדר. אבל תעשה את הקואליציות נכון, אז יהיה פחות אילוצים. האילוצים הם ככל שהמרחק בין מה שאתה חושב לבין מה שסביבתך חושבת גדול, אז פחות סיכוי שתצביע למה שאתה באמת חושב. כן. אני חושב שהשאלה על מה מצביעים בכנסת היא יכולה טיפה לא להסק. יש הרבה דברים של מדיניות של הממשלה, מדיניות חוץ וביטחון, איפה נותנים גיבוי, מה עושים במבצע כזה או אחר בעזה כשיבוא. זה סוגיות מאוד חשובות לאנשים. יש כאלה שטוענים שאפילו יש הבדל בין המפלגות, אני לא בטוח, אבל נראה לי שכן. יש הבדל מסוים. לבית יהודי, יש עמדה בנושאים האלה, וזה מכתיב. ברור, אני חושב שעמדה סביב זה הם התגבשו. זה נראה לי שחשוב לרוב האנשים יותר מאשר השאלות לתחבורה ציבורית. אני לא לגמרי בטוח, וזה נקודה שאני רוצה להעיר עכשיו, כי זה עלה אצל כמה מכם. נדמה לי שעוד פעם, טענה שאתם יכולים כמובן להסכים או לא להסכים, אבל נדמה לי שהרבה מאיתנו, גם בשאלות של מה חשוב ומה לא חשוב, קצת מוטים לפי החלוקה הקיימת. זאת אומרת, כשאתה שואל, מדבר הרבה מאוד עם אנשים, כי ההתרשמות של הנושאים האלה, כי ההתרשמות שלי זה שגם בתוך החברה החרדית וגם בתוך החברה הציונית דתית, כמובן יש כבר דיפרנציאציה מאוד גדולה, זאת אומרת, יש כל מיני קבוצות שונות, והתחושה שלי שבעצם הרבה מאוד מהאגף הציוני דתי ומהאגף החרדי שייכים לאותה המפלגה שאני מדבר עליה, והרבה מאוד משם ומשם שייכים למפלגה השנייה שאני מדבר עליה, זאת אומרת, החלוקה צריכה להיות אורתוגונלית, כן? במקום שהקו יעבור ככה, שהוא יעבור ככה, אוקיי? אבל הרבה פעמים כשאתה מדבר עם אנשים, הם לא ידעו בזה. הם לא ידעו בזה כי הם שבויים של הקונספט, ככה אני מפרש לזה כמובן, חלק לא יודעים לזה כי אני לא צודק, בסדר. אבל אני רואה בהרבה מקרים שההתרשמות שלי, שהם לא מדהים בזה כי הם מבינים שדתי צריך להיות ימני. אם אתה לא ימני, אז זה לא דתי רציני. זאת אומרת, כל גדולי רבני הציונות הדתית הרי אמרו שאסור למסור שום דבר. והם הרי קובעים מה זה ציונות דתית ומה ההלכה אומרת וכו'. ברגע שהם מיתוג של קבוצה אחרת, שגם היא אלטרנטיבה דתית, לגיטימית, יש לה מנהיגות רבנית, יש לה אידיאולוגיה, לא מנהיגות רבנית, אבל יש לה גיבוי רבני, אתה יותר צריך מנהיגות רבנית, אבל יש לה גיבוי רבני, יש לה תפיסה מעוגנת היטב, וזה מוכר כדתיות לגיטימית, לא לייט, וכל הכותרות שמצמידים לעניין הזה. אני חושב שאנחנו נגלה יותר ויותר אנשים שנמצאים שם. בעולם החרדי אין ספק שזה כך. הרבה יותר ברור מאשר בעולם הציוני דתי. בעולם החרדי, כל החולצות הכחולות ואלה שמנסים להתגבש ולא מצליחים ממש לעלות, הם לא מצליחים לעלות כי אין להם מנהיגות, יש הרבה מאוד אנשים כאלה. אבל ברור להם שהם סוג ב', כי הרב שטיינמן לא אומר כמוהם, והרב שמואל אוירבך לא אומר כמוהם. אז מי אומר כמוהם? אף אחד. אז כיוון שאין להם מנהיגות דתית, אז הם מבינים שהם לא בסדר. למרות שזה לא מה שהם חושבים באמת, אבל הם מבינים שהם לא בסדר. אבל אם מישהו שם על השולחן את התפיסה הזאת כתפיסה, כאלטרנטיבה לגיטימית, אני חושב שאני אתפלא לגלות כמה אנשים יש מאחוריה, בשני הצדדים. ואז פתאום אנחנו נראה שגם בשטח החלוקה שאני מדבר עליה היא קיימת.
היום מה שקורה זה שהשטח מחולק, זה גם אינטרסים כמובן. הרבני הציונות הדתית, יש להם עניין, במנהיגות הציונות הדתית, בעיקר הרבנים, יש להם עניין להשאיר את החלוקה כמו שהיא היום. עוד פעם, זה לא בהכרח מודע, אני לא מדבר על קונספירציות, אבל יש להם מוטיבציה מאוד חזקה לשאיר אותה כמו שהיא היום. למה? כי אם היא לא תהיה כמו שהיא היום, אז פתאום יגלו שאין מאחוריהם אף אחד. יש מאחוריהם איזה מהמרכזניקים ועוד כמה קהילות שבסביבם, וזה הכל. אבל היום הם מנהיגים את כל הציונות הדתית, כל החברה הדתית. ואם יש להגיד חברים, זאת אומרת, אנחנו מתחלקים אחרת עכשיו, אתם תנהיגו את החרדיות הציונית, לא משנה איך שתקורא, החרדליות, כן? הם בכלל ייבלעו במועצת גדולי התורה של אגודת ישראל אולי, שבהם מזרוחניקים רקע ידוע, זה במקום אחר לא. אז לא יהיה שום דבר, לא יישאר מהם כלום. ההשפעה הציבורית שלהם יורדת לאפס. לא לאפס, אבל קטן מאוד. אלא מה, מה שקורה היום, דיברתי פעם עם כמה אנשים, אז אמרתי להם, תראו, כשאנחנו רואים את הרב סתיו, סביבו בחירות לרבנות, כשאנחנו רואים את הרב סתיו, אנחנו רואים איזה יהודי עם כיפה סרוגה כזה וסנדלים, זה מדריך של בני עקיבא, הוא לא רב. רב זה מישהו כזה, מיל ארוך, כובע. התחושה האינטואיטיבית של כולם, גם חילונים אגב. בעיניי, למשל, זה שהחילונים משתפים פעולה תמיד עם האגף השמרני בבחירות לרבנות הראשית, ואחרי זה מייללים על כפייה דתית ועל ליבון, זה לא רק בגלל הסכמים קואליציוניים ואינטריגות פוליטיות. לא מקבל את זה. יש שם משהו יותר עמוק. החילוני לא רואה את הרב סתיו בתור רב. רב זה מישהו שהוא הולך כמו סבא שלי אגב, או סבא של סבא שלי. עם מעיל ארוך, כובע כזה, ותמיד אומר אסור, זה רב. מי שהיה איתי בצבא והדריך את הבן שלי בבני עקיבא הוא לא רב. בסדר, אולי הוא יודע קצת ללמוד פה ושם, גם כן לא משהו. אבל ככה זה נראה, כן? אז זה לא רב. האתוס, הנקודה היא כזאת, האתוס הדתי מושפע מהחלוקה שאנחנו עושים בין ציונות דתית לחרדיות, מי זה רב ומי זה לא רב. הקווים העכשוויים, יש להם איזושהי אינרציה, הם מנציחים את עצמם. בגלל שאנשים צריכים לזהות את האידיאולוגיה הדתית שלהם, אתה פה או שם, אתה לא יכול להיות ציוני דתי, אבל להתנגד או לתמוך בפטור של בחורי ישיבות, או להפך, להיות דתי, אבל לתת לבקרות הומוסקסואלית. למה לא? כי הרי כל גדולי הרבנים אומרים שזה אסור. איך אתה יכול להגיד שכן? אז לכן אני חושב שאני לא לגמרי מתרשם מהחלוקה שקיימת בפועל. כי החלוקה שקיימת בפועל הרבה פעמים היא תוצאה של המערכת כפי שהיא מוגדרת היום. ולכן אני אומר שאם, אולי פעולה חתרנית כזאת קצת, אבל אם שמים על השולחן אלטרנטיבה אידיאולוגית אחרת, מפה אחרת, איזושהי תחושה שונה לחלוטין, אתה יכול להיות ציוני דתי כשר, אבל לחשוב כך פה וכך שם, בתחומים אחרים. אז פתאום אתה תגלה שיש הרבה יותר כאלה. והחלוקה היא כבר לא באמת, אנחנו חושבים שבפועל החלוקה היא היום כזאת, אני חושב שזה רק על פני השטח. וזה בגלל שלא עושים את הדיון הכאילו היפותטי הזה. כאילו לא קשור לשטח הזה, אלא רק הגדרות מופשטות. לא נכון. אני טוען שבתוך השטח זה נמצא, ואם זה לא יקבל ביטוי, אז זה יונצח. כן. אני חושב שהשאלה של הפונדקאות לזוגות חמים זה סוגיית ליבה במפה הערכית היסטורית. לא, אני מביא את זה כדוגמה. אני אחר זה כמה פעמים, כאילו זה מה שיעשו אחרת אם החלוקה יהיה אחרת. השאלה הזאת היא לא שאלת ליבה, אבל היא ביטוי לשאלת ליבה. היא ביטוי לשאלה איך אני רוצה לראות את המדינה. האם אני רוצה לראות את המדינה הזאת כמדינה שקרובה כמה שיותר להלכה, יהודי ודמוקרטי, כן? או לא? זו השאלה. עכשיו, וברגע שאתה מסתכל, אני למשל אישית, כמי שמחויב להלכה, לא רוצה שהמדינה תהיה קרובה להלכה. לא רוצה, לא שאני מבטא. לא, לא, אני לא יודע אפילו מה אני חושב על השאלה הזאת, כי לא חשבתי עליך, לא חשבתי שזה חשוב, זה משפיע על... אני חושב שזה מאוד חשוב, כי אלה השאלות שלהם, לא כל שאלה לחוד, שאלה מקומית. אבל אלה השאלות שעליהן אנחנו מתדיינים היום. תקח את כל השאלות בסך הכל, זה כולם אלה שהם ביטויים של זה. אתה עושה את אותה דיכוטומיה שיצאת נגדה ממש בהתחלה, הרי אפילו לגבי אותה השאלה המאוד ספציפית הזאת, קח את השמאל, הקיצוני, הלכנו כאילו לא יודע, 8% האלה, אפילו שם תהיה מחלוקת מאוד גדולה לגבי פונדקאות להומוסקסואלים. זאת אומרת, אז לקחת את זה בתור איזשהו, או לא את זה, את משהו שדומה לזה אפילו בתור כך פרשת מים. פה אנחנו יכולים להתווכח. אני חושב שהציר הזה של דת ומדינה, או של דמותה הדמוקרטית של המדינה מול דמותה הלכתית, או קרובה להלכה של המדינה, היא שאלה הרבה יותר יסודית בעיניי.
זה אוסף של המון שאלות. שהייתי ילד לא עושה בארצות הברית, לא היה שום קטע דת מדינה, אין שם דת מדינה בארצות הברית, אבל המזרחים לא נשאו ילדים, למה זה הקו פרשת המים, הסוגיה הזאת, למה זה משהו דתי, זה משהו חברתי. פוק חזי ותראה איך ההתפלגות של הדעות הולכת. לא, זהו, הנה, זה לא אומר שזה באמת. בדיוק, לא בגללו. בגלל שאתה קבעת איזושהי שבלונה שבן אדם צריך לגבש עמדה לגבי זה לפי הזהות הבסיסית שלו. דתי לא דתי, חיצוני, חרדי. זה פשוט לא שאלה חשובה מאוד. אני אומר אותם, השאלה הזאת כשלעצמה לא, אבל היא מבטאת. אתה ערבבת בין שמרנות וליברליות עכשיו לבין יחסי דת ומדינה, שזה שני דברים אורתוגונליים לחלוטין. ככה, בלי לשים לב אפילו, הם לא אורתוגונליים, בגלל ש... אני אומר עוד פעם, זה שתי שאלות שברור שאתה יכול לגבש לגביהם עמדות שונות. יש אי תלות לוגית ביניהם. אבל אם אני שואל מה עמדתם של אנשים, ואני צריך להגדיר מפלגה, מפלגה שתפעל בשביל שני אלה, זה בסדר. לא, אתה מדבר בשם קבוצה שלא קיימת, חוץ ממך ועוד שני אנשים. אז... אני אומר שהיא לא קיימת. גם אם הדבר הזה, אף אחד לא מספיק. אוקיי. אני אומר, היא לא קיימת בין היתר בגלל ההנצחה של הדפוס הקיים. היא לא קיימת, היא לא קיימת ביטוי בשטח. אני מדבר עם אנשים, אני אומר לך, עוד פעם, זה לא סקר מדעי כמובן. אני מדבר עם אנשים, ואני מגלה יותר ויותר אנשים שאומרים, תראה, האמת, נראה לי זה נכון, אבל לא יודע, כל הרבנים, וזה ציונות דתית, אני לא יכול, אני אדם דתי, אני לא... רגע, אבל בתור אדם דתי אתה יכול לחשוב ככה או ככה. אני אתן לך תרגיל, זה אתה יכול לעשות, בסדר? כך 20 שאלות או 50 שאלות שלדעתך, שאלות קרדינליות, שבסדר? בעניינים האלה אנחנו קובעים מי אנחנו ומה הדעות הפוליטיות וכן הלאה. תשאל, תעשה סקר בין 5,000 אנשים, ואז פשוט תפעיל אלגוריתם קליסטור, אוקיי? פשוט תראה כל אחד כנקודה במרחב, תפעיל אלגוריתם קליסטור, ותראה אם תקבל משהו יותר דומה למציאות או יותר דומה לאידיל ישר. בדיוק כזה אני מדבר, אני טוען שאני גם את מה שאני אומר. אתה מסכים עם עצמך? תכתוב את האלגוריתם. אתה מסכים עם עצמך? האלגוריתם קיים, הוא רק צריך לסוף את הדאטה. לא, זה לא כך פשוט, כי השאלה איך אתה מוציא מבן אדם את עמדתו. אתה צריך לנתק אותו מההקשר, כי אחרת הוא מרגיש שהוא צריך לגבש עמדה לפי הדפוס הקיים. כמה זה, כמה זה... מיקי, אם הגענו לתודעה כוזבת, אתה הפסקת. אני גם לא אוהב שיח פוסט-מודרני. מזה שאתה פרנואיד לא אומר שלא רודפים אחריך. אם אפשר רגע הנחשה, בעצם אם אני מבין נכון את הטיעון שלך, אתה בא ואומר שאדם כמו הרב רבינוביץ' ומשה אלברטל, או לכל הפחות אביעד הכהן, צריכים לשבת במפלגה אחת, וזה חיבור יותר טבעי מאשר של הרב רבינוביץ' ובצלאל סמוטריץ'. יכול להיות, כן. עכשיו, אז אני פה חזור לטענות שנשמעו לפניכם, ואני ידעתי לזה מכיוון ההמחשה. בסדר היום הפוליטי שיש במדינת ישראל, שהוא סדר יום מאות של שאלות לאומיות, של שאלות של חוץ וביטחון, בכל ה... של שאלות של אג'נדה לאומית בחינוך או היחס למערכת המשפט. בכל הדברים הללו שהם הדברים שמסעירים את המערכת הפוליטית. יש הרבה יותר מכנה משותף בין הרב רבינוביץ' לבין בצלאל סמוטריץ' לבין משה אלברטל. אבל בשאלות האלה אני יכול גם להגיד לך שגם החלוקה של החשק של היום לא עומדת. כי בשאלות האלה יש הרבה יותר מכנה משותף בין כל רבני הציונות הדתית לבין החרדים, מאשר בין הרב רבינוביץ' לבינם. אז גם החלוקה של עכשיו היא לא נכונה. היחס למערכת המשפט, היחס לכל... מה שאתה אמרת כל הדוגמה שהבאת קודם. אז החלוקה של עכשיו כן עומדת בחלוקה הזאת? ממש לא. החלוקה של עכשיו היא... ברור שיש דיפרנציאציה יותר עדינה. בדברים שאולי זו טעות שהם... הדוגמאות שאתה הבאת לא עומדות. הדוגמאות שאתה הבאת גם לא עומדות שם. לא יעזור, הדוגמאות האלה לא עומדות שם. גם החלוקה של עכשיו לא משקפת את זה. אתה מצב מה שאתה אומר זה שיש שתיים בחזקת 100 קבוצות ולא שתיים. גם אני מסכים. אני רק שואל על קלסטריזציה. אני רק שואל בסדר, אבל סביב מה יותר נכון לגבש את הקלסטר? תבין, לא השאלה, ברור שאתה תמצא חריגות ויש שאלה פה ושאלה, אין, זה תמיד ככה. אף פעם לא נכסה את זה לגמרי. אבל אני אומר, איזה שאלה שתענה עליה בכן לא, שאלה בינארית, היא עושה את הקלאסטר הכי הגיוני, שכולל את מרב האנשים. זה לא בדיוק ממד? מה? זה לא בדיוק ממד? אני, זה קרוב לממד, זה לא בדיוק ממד, אבל נכון. ואני אומר שמימד זה חלק מאותו עניין. המיתוג של מימד הוא כזה שהם לא מצליחים להתגבש בגלל שהם נתפסים כלייט, כי המנהיגות הדתית, הציונית דתית,
גדולי רבני הציונות הדתית, הם כולם כמובן אנטי-מימד, ובן אדם דתי שאומר, רגע, אני עם הרבנים, אני לא יודע, רבנים ציונים דתיים, הם לא חרדים. והם אומרים לי שמימד זה אפיקורסות, אז אני לא אצביע להם. אני אומר, ברור לי שהמצב הוא כזה במובן ההצהרתי. אז תאשים אותי בתודעה כוזבת, אני מסכים. אין מה לעשות, לפעמים גם אני נזכר לשיח המאוס הזה. כן. אני שמעתי פה שתי טענות. יש טענה אחת, קשר רציונליות לאינדיבידואלים השונים. כשהם אומרים, אוקיי, אני אוטומטית הולך ומגבש את העמדה שלי לפי, נגיד, קבוצת התייחסות שלי. זה נראה לי שהסכמה די גורפת שאוקיי, יש פה איזשהו קשר. אבל ניתן לקפוץ ולהגיד, אוקיי, יש איזושהי בעיה במערכת הפוליטית שלנו, שאם כולם היו רציונליים, אז הגושים, בתוך הציבור הדתי היו שונים, כאן אני הרבה פחות בטוח. כי נראה לי שכשנוח לך לצייר את זה כציונות, כקו פרשת המים, כשרוב האנשים אוטומטית יגידו לא, זה קשור להתנחלויות, שלום, החזרת שטחים. אבל אני אומר, התנחלויות, שלום, החזרת שטחים, אני מסכים. זה באמת חוצה את המפלגות. אגב, ברגע שזה חוצה, אז באמת נכון שהחלק השמאל של הציונות הדתית לא יוכל להצביע לבית היהודי, גם שם אתה מאבד כמובן חלק מהאנשים. אבל אני אומר, השאלות האלה בעיניים, זה ויכוח קודם שהיה פה, בעיניים לא חשובות ביום יום, או פחות, הרבה פחות חשובות. עליהם מדברים. ברור, ברור, אבל אני אומר לך, אבל אני מסביר למה. כי לאנשים יש עניין להנציח את המצב העכשווי. אנשים רוצים, אני כשאני כתבתי את הדבר הזה במקור ראשון, אז אנשים ענו לי, רגע, מה זאת אומרת? אבל הציונות הדתית זה רעיון כל כך חשוב, ולכן כולנו צריכים להתלקט סביבו וכו'. זה הצורה שבה מנציחים את המצב הקיים, בלי להתמודד עם השאלות האלה. אבל אני אמרתי משהו אחר, אני לא דיברתי על להנציח את המצב הקיים. אני אמרתי, יש אינטרס מאוד מאוד ספציפי, שחשוב מאוד לרוב האנשים שמצביעים לבית היהודי. וזה לא קשור להנציח את המצב הקיים, אומרים, אנחנו לא כולנו נתאחד לנקודה הזאת, אנחנו מאבדים את זה. אני יחזרה שטחים וגמרנו. אז אני אומר לך שאני לא חושב שאתה צודק, משתי סיבות. א', בגלל שהדברים האלה לא באמת עולים כמעט. כי כל יודעים שמי שנושב בעור פעם. מה? כי יודעים שנושבים בעור פעם כל זמן. לא נושבים בעור פעם, אין תכנות היום. יש היום הסכם עם מישהו על הפרק. זה א', וב', עזוב, תעשה את החלוקה שלי. בסדר? ליברלים ולא ליברלים. מה יהיה שם? בנט, נגיד, בדמויות של היום. בנט ואילת שקד ייצגו את המודרני ליברלים, לא משנה מה. ואת תקומה והחרדים יהיו בצד החרדי. עכשיו יהיה הצבעה על התנחלויות. מה יקרה? אז אלה שבעד ההתנחלויות יצביעו בעד ההתנחלויות, ואלה שנגד יהיו נגד, הם כולם יהיו שם. למה זה מפריע לך? אתה לא מפסיד כלום מזה. אז גם הליברלים וגם לטענתך שכולם ימנים, לא משנה הליברלים, אז אין בעיה, אז גם הליברלים ולא ליברלים. מבינים מה שאמרת שהיה פשוט לא נכון. אתה אומר, גם אם אנשים יצביעו על בסיס נושאים כאלה, אז גם לגבי נושאים אורתוגונליים לחלוטין, ההתפלגות תהיה בדיוק אותה התפלגות? לא, אם אתה אומר... זה מה שאמרת. לא, מה שאני אמרתי זה בהינתן, שהערכת המציאות היא מה שאנשים אמרו פה, שבעצם אנשים מעוניינים באינטרס הימני. בין הליברלים, גם הליברלים זה מיעוט שלו, זה הליברלים גם הם ימניים, בחלק גדול מהם, הדתיים, כן? וגם השמרנים. בהנחה שזה המצב, אז שוב פעם אין מחיר למה שאני אומר. כי אז מה יקרה? תקומה תהיה חלק מאגודת ישראל, נגיד, מה שאני מציע, והבית היהודי ייצג את הליברלים מודרניים יותר, כשתעלה הצבעה על, על, על השלום, אז יצביעו כל מי שנגד, יצביע נגד, מי שבעד יהיה בעד. אלא אם כן אתה אומר לי שיש המון שמאל בתוך העולם הדתי. אבל זה לא מה שאנשים אמרו פה. אני אומר, בהנחה שזה לא קיים בכל מקום, אז מה זה משנה? אני שמעתי לייצר את הקואליציה הזאת. כי הקואליציה גם תקום לפי אותם קווים, תהיה הקואליציה של השמאל, ואם השאלות החשובות דת ומדינה, הבנט יצביע עם השמאל בשביל דת ומדינה. קח את הקואליציה שיש היום, קואליציה שיש היום. אבל הקואליציה שיש היום. טוב, מה שאתה אומר נכון, רק בהנחות מאוד מסוימות לגבי התפלגות של בנושאי וואי, כאשר... אני חושב שהיא נכונות. בסדר, אבל יש עוד נושאים שזה לא נכון. טוב, תראו. תסכם כי... כן, אני רק רוצה... אז אני מסכם. הטענה הראשונה שלי בעצם הייתה שיש בכל שאלה שאנחנו דנים לגבי יש הרבה תת שאלות, חלק גדול מהן בלתי תלויות. יש לנו איזושהי נטייה לאסוף את כולם לאותו כיוון. ביקורת ראשונה, לדעתי לא נכון לעשות את זה. כדאי לדון בכל דבר לחוד. בסוף לקבל החלטה בשורה התחתונה. טענה שנייה, היא לא תלויה, אבל היא כן תלויה, אבל היא לא זהה. אבל בגלל שיש כל מיני שאלות מן הסוג הזה, צריך לבדוק מחדש האם באמת קו פרשת המים הוא קו פרשת המים הנכון.
האם הוא מייצג את מה שקורה בציבור, האם הוא צריך לייצג את מה שקורה בציבור. אז טענתי שלא, היא לא א', בגלל ש... וזו כבר שאלה כמובן שאפשר להתווכח עליה, טענתי שהשאלות היותר רלוונטיות, אלה שעולות לדיון בפועל, זה השאלות יותר של מודרניות, ליברליות, ועוד פעם סליחה על הסיסמאות האלה, ולא שאלות של ביטחון ולאומיות, למרות שכל הבחירות הולכות על זה וכל השיח הולך על זה, שום דבר מזה, זה לא משנה כלום. מי שיהיה שם, כל מי שיהיה שם יעשה אותו דבר, לדעתי, פחות או יותר. אבל זה, בכל מקרה זה לא עולה. שזה, אני חושב שבעיניי זה, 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 זה טעות ללכת אחרי הדברים האלה ולהפסיד את כל מה שאנחנו מפסידים, בגלל שאנחנו הולכים אחרי, אחרי הדברים האלה. וטענה נוספת שאני אמרתי, זה שנכון שבשטח הרבה פעמים נראה שיש גיבוי לקו פרשת המים העכשווי, מה שהתפרקות הדעות כן, אבל בעיניי זו תודעה כוזבת, אני אשתמש בהשמצה של מושה, בעיניי זו תודעה כוזבת, בגלל שלמעשה כשתשאל את האנשים, הם לא שם. הם שם בגלל המצב העכשווי שמנציח את התפיסה שאם אתה רוצה להיות שם, אתה צריך לענות על כל השאלות בכן. אם אתה רוצה להיות פה, אתה צריך לענות על כל השאלות בלא. ואנשים לא מרשים לעצמם לגבש עמדות שהם, לא, שהם חורגות מהעניין הזה. כיוון שהם לא, לא מבינים בזה הרבה פעמים. אין מנהיגות רבנית שנותנת לזה לגיטימציה. כמו אילת שקד ונפתלי בנט, שמבחינתם יהדות, זה מה שהרב אריאל והרב ליאור אומרים. אז כי הם לא מבינים כלום, הם אומרצים. אז מה שהרב אריאל והרב ליאור אומרים, מבחינתם זה יהדות, עכשיו מפלגה שצריכה לקדם יהדות, הם לא יכולים. אז גם מצביעים שלהם ככה. אבל אם מישהו אומר להם לא, יש יהדות גם מסוג אחר. וזה מקבל גיבוי כמו שצריך, נדמה שגם השטח ייראה אחרת. תודה רבה.